בסיפורי מעשיות, בסיפור ה-13, הסיפור על הקבצנים, ואנחנו עכשיו נמצאים ביום השני. ביום השני, שזה בעצם הקבצן החירש, היום השני של שיבת ימי המשתה, וזה ממשיך ככה. ביום השני של שיבת ימי המשתה, חזרו וזכרו הזוג הזה את הבטלר השני, היינו אחרי שהחיה אותם ונתן להם לחם, והיו בוכים ומתגעגעים איך לוקחים לכאן את אותו הקבצן אחרי שהחיה אותנו כנ"ל. זאת אומרת, ביום השני של החתונה, אותם שני ילדים, מה שנקרא טרן ראין דלה מתפרשים, שזה המוחים, זאת אומרת, השכל של האדם כשהוא מגיע לנושא של החתונה, דהיינו לשלמות הדעת, לשכל של האחדות, אז בעצם עכשיו הוא פוגש גם את הקבצן החירש. בתוך שהוא מתגעגעים אחריו, ואז הם שאלו איך אנחנו מוצאים את הקבצן החירש, בתוך שהוא מתגעגעים אחריו, והנה הוא בא, ואמר, הנני. ונפל עליהם ונשק אותם ואמר להם, אתה אני נותן לכם במתנה שתהיו כמוני, שתחיו חיים טובים כמוני. הקבצן החירש מברך את הזוג הזה לכבוד החתונה, שיחיו חיים טובים כמוהו. כי בתחילה ברכתי אתכם בזה, בהתחלה רק ברכתי אתכם, אבל עכשיו, ואתה אני נותן לכם חיים טובים שלי במתנה גמורה לדרשה. ועכשיו אני נותן לכם את החיים הטובים שלי במתנה גמורה. ואתם סוברים שאני חירש? אין אני חירש כלל, כי בעצם בכל קבצן וקבצן יש את הסיפור שייחודי לו, ויש גם כאן את הקצנה של רבי נחמן, כי רבי נחמן קודם כל אמר, שתי דרגות נחיתות יש כאן. דרגת נחיתות ראשונה שהוא קבצן, שהוא כאילו אדם בזוי, אדם שפל, ו... דבר שנייה, שהוא גם כן חרש, הוא אדם נחות, הוא חרש, הוא לא שומע מה מדברים איתו, כן? רבי נחמן בעצם בא לרמוז בזה, שתבין שהחכם האמיתי, ההוא שיש לו שכל באמת שיכול לעזור לך, כשאתה תראה אותו, אז אתה תחשוב שהוא קבצן. אם אתה תסתכל עוד טיפה פנימה, לנסות להבין אותו, אתה בכלל תחשוב שהוא חרש. אתה בכלל תחשוב שהוא עיוור, ואתה תחשוב שהוא בכלל כבד פה וכו' וכו'. וכפי שכבר הסברנו, כל הקבצנים זה בעצם קבצן אחד. יש קבצן אחד שהוא גם עיוור, הוא בו זמנית גם עיוור, גם חירש, גם כבד פה, ללא ידיים, ללא רגליים, עם חטוטרות על הגב, עם צוואר עקום. כן, זה בעצם קבצן אחד, כי כל הבחינות הן בחינה אחת. כאשר אתה מעל הזמן ואין לך שום הסתכלות בעולם, אז במילה גם אתה לא שומע את הדיבורים של העולם, במילה אתה גם כבד פה, במילה אתה גם מעל המקום, אתה מעל את וכו' וכו' וכו'. בעצם זה קבצן אחד. בכל מקרה, אז הקבצן החרש אומר להם, ואתם סוברים שאני חרש? אתם חושבים שאני חרש? למה חשבו שהוא חרש? כי הם בחרו וצעקו, אין לנו מה לאכול, אין לנו מה לאכול, והוא חרש. הוא לא התעניין במה שהם אומרים. למה, מה המהות של החרש? החרש כביכול הוא לא שומע. מה זה חרש? חרש זה מי שלא שומע. עכשיו, בן אדם בא לרבי נחמן, אומר לרבי נחמן, תקשיב, חסר לי כסף. רבי נחמן אמר לו, אתה יודע מה חסר לך באמת? חסר לך שכל, אם אין לך שכל, לא חסר לך כסף. בן אדם אחר בא לרבי נחמן, אומר לרבי נחמן, רבי, אתה יודע, הבת שלי חולה גוססת, עומדת למות. רבי נחמן אמר לו, טוב, מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה תרופה, תן לי מה, תברך אותי וזה. אמר לו, אני אברך אותך שיהיה לך שכל, אם אין לך שכל, לא היה לך בעיה שהבת שלך הולכת למות. בן אדם בא, חולה, כואב לי, רע לי, קשה לי, אכלו לי, שתו לי. אומר לרבי נחמן, אני אתן לי איזה משהו, תשיע אותי. רבי נחמן אומר לו, תקשיב, חסר לך שכל. זה כתוב בליקוטי מוהר"ן. כתוב, כל הצרות והאיסורים והגלות אינו, אלא לפי ערך חסרון הדעת. ואפילו פרנסה, בנים, ממון, בריאות הגוף, מה שאתם רוצים, כל הבעיות בעולם, כל בעיה ובעיה שיש לך, זה בעצם בעיה שכלית, חסר לך שכל. מה לך שכל, מה לך דעת, אם היית יודע שהכל אחד, לא היה לך בעיה, חסר לך בקודקוד, חסר לך משהו, לא חסר לך בגשמי, חסר לך שכל בראש. עכשיו, ברגע שבן אדם שומע, ברגע שבן אדם היישוב, בן אדם נורמלי במרכאות, כן? בן אדם נורמלי, למה נורמלי? כי בבית המשוגעים הנורמלים נחשבים ל... המשוגעים נחשבים לנורמלים, לכן נקרא לזה אדם נורמלי, אז בבית המשוגעים שלנו, כאשר בן אדם נורמלי שומע את רבי נחמן שאומר, תקשיב, אתה יודע, לא, אין לך פה שום בעיה גשמית, יש לך רק בעיה של שכל. בן אדם אז אומר, רגע, מה, רבי נחמן הזה הוא חרש, הוא לא שומע מה אני מדבר איתו, אני מסביר לו שחסר לי כסף.
אני מסביר לו שאני חולה, והוא אומר לי, תקשיב, חסר לך שכל, הבן אדם הזה, הקבצן הזה, הוא קבצן חירש, הוא לא שומע מה אני מדבר איתו. כל החסרונות של מה שהוא מדבר איתי, שמה שאני מדבר איתו, הוא לא שומע, הוא לא מבין, כי רבי נחמן אמר, לדוגמה, אמר, אין לו לאדם לדאוג אם יהיה לו מעות עם לב, כי בין כך ובין כך יבלה את אמר ושבר. רבי נחמן אמר, תקשיב, אתה לא צריך להיות מוטרד אם יהיה לך או לא יהיה לך כסף, למה? כי בכל מקרה אתה תחיה אותו דבר, מה זה משנה? עכשיו, שמישהו שומע כזה דבר מרבי נחמן, אומר, הבן אדם הזה הוא דפוק, הוא עיוור, מה, הוא לא רואה איך העולם מתנהל, הוא חירש, הוא לא שומע מה קורה כאן, הוא חירש הבן אדם הזה. אז הקבצן אומר להם, אתם סוברים שאני חירש? אין אני חירש כלל. לא אני חירש, אתם החירשים. ולמה נראה לכם שאני חירש? רק שכל העולם כולו אינו עולה אצלי לכלום שישמע חיסרון שלהם. הקבצן אמר להם, תקשיבו, אתם רק חושבים שאני חירש. בעצם אני לא חירש. מה שקורה זה שכל החסרונות של העולם לא נחשב, אפילו כלום לא נחשבים אצלי. אינו עולה אצלי לכלום, אפילו כלום זה לא נחשב אצלי. ולכן אני לא שומע את כל החסרונות שלהם. ואני, תכף נבהר פה את העניין, אבל אני אוסיף עוד דבר. יש מה שרבי נחמן מביא, זכיין למשמע קליל מלעילה. זאת אומרת, הצדיקים זוכים לשמוע קולות מלמעלה. מה הכוונה הצדיקים זוכים לשמוע קולות מלמעלה? רבי נחמן מבאר שהצדיק האמיתי, כאשר מבזים אותו, הוא יודע לקחת את כל הדיבורים של מה שביזו אותו, ולדעת מאיזה תורה שבעל פה מלובשת בתוך ה... ביזיונות שביזו אותו, והוא מקשר את זה לשורשו, ואז הוא עושה בזה כל מיני תיקונים וכל מיני עניינים וכל מיני דברים. מה זאת אומרת? מה הכוונה של העניין? הכוונה היא שבכל דבר בעולם יש בו שכל מסוים, יש בו דבר שמחיה אותו, יש בו דבר טוב שמחיה אותו. מה זאת אומרת טוב? אפילו טוב אמיתי, כן? לא מה שנקרא טוב. מה שנקרא טוב, אתה יכול להמשיך לחפש את זה עד מחר, אתה לא תמצא את זה. הטוב הזה זה לא טוב אמיתי, לכן אתה גם לא תמצא אותו. הטוב של הדבקות, הטוב של האחדות, הטוב של השתיקה, הוא נמצא בכל דבר ודבר בעולם. כמו לדוגמה, שעכשיו אנחנו לוקחים סיפורי מעשיות, וזה סיפור גשמי, ומסבירים אותו באופן פנימי. עכשיו, הדבר הזה קיים בכל דבר ודבר בעולם. אלא מה? שהצדיקים, מה זה צדיקים? צדיקים זה חכמים, אלה שהם חכמים. כי הצדיק היחידי זה אלוהים, ואלוהים זה שכל. אם אתה מחובר בשכל שלך לאלוהים, אז אתה צדיק, ואם אתה לא צדיק, זה כל הסיפור כולו. והצדיקים האמיתיים זכיין למשמע קלים מלילה. הצדיקים האמיתיים זוכים לשמוע את הקולות מלמעלה. מה הכוונה לשמוע את הקולות מלמעלה? הם שומעים את מה שלא נאמר. הם שומעים את הטקסט הלא מילולי שיושב על הדיבורים של העולם. כי בעולם יש הרבה דיבורים, הרבה דיבורים מדברים פה בעולם. אבל יש מלא אירועים, גם האירועים זה סוג של דיבורים. מלא התרחשויות, אבל הצדיק שומע, כאילו קולט, כי שמיעה תלויה בלב, רבי נחמן אומר, לאו דווקא שמיעה באוזן, הכוונה שמיעה בהבנה. הוא שומע, לב מבין, לב שומע, הוא מבין את מה שקורה מאחור, זה נקרא שומע. עכשיו, האנשים הרגילים הם חרשים. למה הם חרשים? כי הם לא שומעים את הדבר הטוב שיש בבעיות שלהם, הם לא שומעים את הבעיות, הם לא מבינים מה טוב בבעיות שיש, הם לא מבינים. הם חרשים, הם לא שומעים. עכשיו, הצדיק האמיתי, החכם האמיתי, הוא שומע את מה שטוב בבעיות. ברגע שאתה מספר לו, אתה יודע, הולכת עכשיו למלחמה עם איראן, הולכים למות, משבר כלכלי, וכל שיגעון אחר. אז הוא שומע, יש פה איזה שכל, יש פה איזה תובנה, יש פה איזה עניין, יש פה איזה משהו מסוים. והצדיק, החכם, מחיה את עצמו בשכל, שיש בו אותו דבר, כי השכל מחיה, החוכמה תחיה את בעליה. עכשיו, אז הצדיק האמיתי הוא שומע, הוא יש לו שמיעה אבסולוטית, הוא שומע בדיוק את מה שצריך לשמוע, מה השכל שיש פה בדבר הזה. אבל החרשים, מה זאת אומרת החרשים? אלה שלא שומעים את השכל שיש בכל דבר, אלה שלא מבינים מה הרובד הפנימי של המציאות, הם חושבים שאותו צדיק הוא חרש. למה חושבים שהוא חרש? כי עכשיו נגיד מספרים שקורית איזה בעיה, והוא כאילו ממשיך לחיות כרגיל, עוד אפילו נהיה שמח. רבי נחמן ברגע שסיפרו לו שהבית שלו נשרף, הוא התחיל לרקוד. היה שריפה, מלא בתים נשרפו, ורבי נחמן התחיל לרקוד. אז אנשים חשבו, בן אדם הזה חרש, הוא כנראה לא שמע מה אמרנו לו. אנחנו אמרנו לו שהבית שלו נשרף, הוא פתאום התחיל לרקוד, הוא חרש.
אבל למה זה קרה? כי הם היו חרשים, הם לא שמעו מה שהוא שמע, הוא שמע משהו אחר, הוא בכלל שמע רובד פנימי אחר של המציאות. עכשיו, החרשים שלא שומעים את הרובד הפנימי של המציאות, הם חושבים שהצדיק הוא החרש, למרות שזה בכלל הפוך, ולכן הקבצן אומר להם, אתם חושבים שאני חרש, אני לא חרש, זה אתם החרשים, אתם חרשים, אתם לא שומעים את מה שאני שומע, ולכן אתם שומעים את החסרונות, ולכן כשאני לא שומע את החסרונות שלכם, אתם חושבים שאני חרש. מה הוא מסביר להם? הוא מסביר להם, כי כל הקולות כולם הם חסרונות, הוא אומר להם, כל הקולות שיש בעולם, כל קול, זה סוג של חיסרון, על איזה קולות מדובר? אז כמובן, קודם כל כפשוטו, הכוונה, כל מה שאנשים מדברים זה רק חסרונות. אף אחד, אף פעם, בכל העולם הזה לא אמר שטוב לו. אז זאת אומרת, יש אנשים שאומרים שמאושרים, איך זה יכול להיות? תכף נסביר את העניין. בכל מקרה אומר, כל הקולות, כל מה שיש בעולם, כל האנשים שמדברים כל הזמן, 24 שעות ביממה, כולם מקטרים. גם בן אדם שאומר לך, אל תשאל איזה אירוע טוב היה, איזה טיול טוב היה, אל תשאל זכיתי בלוטו, הוא מקטר. מקטר, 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 מקטר. תכף נסביר למה. עכשיו, אני רק יוסיף להגיד שכל הקולות הם חסרונות, ומצד האמת, כל מה שיש בעולם זה נקרא קולות. רבי נחמן באחד המקומות מביא שקול זה הנושא של מוצאות הדיבור, כל הדיבור. אלוהים ברא את העולם. העולם הוא הדיבור של אלוהים, הוא הקול של אלוהים, הוא הסאונד. אלוהים יש לו מערכת הגברה, עשה סאונד, הפעיל סאונד ויצא כדור הארץ, כן? עשה עוד הגברה, יצא שמש, בסדר? עכשיו, כל הקולות הם חסרונות. מצד האמת, גם הקול של אלוהים, גם הוא חיסרון. גם אלוהים עכשיו שבורא את העולם, שמחדש אותו, מחדש בטובו, מי אמר שזה בטובו, כן? אולי זה באכזריותו, כי הוא מחדש את הסבל בכל רגע מחדש, למה בטובו? אבל בכל מקרה, הרעיון הוא שכל הקולות בעולם הם חסרונות, כל הקולות. לדעת, כל פעולה, כל דבר הוא חיסרון. למה? כי אם לא חסר לך, לא היית עושה שום דבר. כל מה שבאתי לחדד פה, שכאשר רבי נחמן אמר, כל הקולות כולם הם חסרונות, בכלל זה כל הקולות. גם בחינת וו, בחינת הקול, הצינור שדרכו לא משפיע שפע לעולם, גם זה חיסרון. כי אם לא חסר לאלוהים שום דבר, הוא לא בורא את העולם. בריאת העולם זה ביטוי של חיסרון. וכמו שאמרתי על הקבצן שאמר, אני עיוור, מה הקבצן אמר? הקבצן אמר, אני עיוור. אמרתי, הוא עיוור בפנימיות, אבל בחיצוניות הוא לא עיוור. כעובדה שהוא מדבר איתך, אם הוא מדבר, אם הוא לא, אם הוא באמת היה עיוור, אם הוא באמת כל זמן העולם לא היה עול אצלו כרפה, איך הוא מדבר איתך? ואותו דבר גם פה, הקבצן הזה אומר שהוא חרש, אומר כל הקולות לא רק חסרונות, אני לא שומע. אבל גם אתה מדבר איתם, עכשיו אתה בחתונה, אתה מדבר איתם. אם אתה מדבר איתם בחתונה, זאת אומרת שגם אתה שומע את החיסרון. זאת אומרת, גם הקבצן החרש, גם הוא לא באמת היה חרש. הוא היה חרש רק בפנימיות שלו, אבל בחיצוניות שלו הוא לא היה חרש. למה? מה לדוגמה, מה הוא אמר? הוא אמר, אני אתן לכם במתנה את החיים הטובים שלי. מה זאת אומרת? שהוא שמע שהחיים שלהם לא מספיק טובים. כי אם אתה לא שומע את הצעקות של העולם, אז למה אתה אומר להם אני אתן לכם חיים טובים? מה, החיים שלהם טובים? איך אתה שומע שיש פה חיסרון? אם אתה אומר להם אני אתן לכם עכשיו חיים טובים, זאת אומרת שאתה כאילו אומר שיש דבר כזה חיים לא טובים. אבל אם אצלך הכל אחד והכל טוב, אז למה אתה חושב שיש דבר כזה חיים לא טובים? כן? זאת אומרת שגם הקבצן החרש, גם הוא היה חרש רק בבחינה הפנימית. בבחינה החיצונית הוא לא היה חרש. כל האינטראקציה של העולם שלנו זה בתוך הזמן, בתוך המקום, בצמצום. אבל בבחינה הפנימית הוא בחינת חרש. למה? ומה הוא מסביר? שכל העולם כולו אינו עולה אצלי לכלום ששמע החיסרון שלהם. כי כל הקולות כולם הם מין חסרונות. כי כל אחד ואחד צועק על חסרונו. רבי נחמן אומר, אנשים, אם תקשיב, מה הם מדברים? מה אנשים מדברים? מה הם מדברים? סתם, תפוס שני ילדים אפילו בגן, מה הם מדברים? הוא אומר, כולם מדברים על חסרונות, כולם מדברים על מה שחסר להם. כי כל אחד ואחד צועק על חסרונות. עכשיו, אנשים לא שומעים שהם צועקים. אנשים לא שומעים שהם עצמם צועקים, אבל הם צועקים. כי אם היית שומע לך שמיעה, אם היית שומע מה הוא באמת אומר, מה הוא באמת מתכוון, הוא צועק, הוא אומר, רע לי, רע לי, רע לי. למה? מה זאת אומרת? איך זה יכול להיות?
מלא אלה שמקטרים שרע להם, אתה מבין שרע להם, אבל יש כאלה שאומרים שטוב להם. הוא מספר לך על תשאל, איזה טוב היה, תראה מה קניתי, תראה מה עשיתי, הנה הוא מספר שטוב לו. למה אתה אומר שזה מקטרים שרע להם, אתה מבין שרע להם, אבל יש כאלה שאומרים שטוב להם. הוא מספר לך על תשאל, איזה טוב היה, תראה מה קניתי, תראה מה עשיתי, הנה הוא מספר שטוב לו. למה אתה אומר שזה חסרונות? אז הוא אומר, ואפילו כל השמחות שבעולם, כולם הם רק מחמת החיסרון, ששמח על החיסרון שחסר לו ונתמלא. ואצלי, כל העולם כולו אינו עולה לכלום שיכנסו באוזני החיסרון שלהם, כי אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון. מה הוא אומר? הוא אומר, גם בן אדם שאומר לך, בוא תראה איזה טוב היה לי, או בוא תראה איזה טוב, בוא, בן אדם אומר, בוא תראה, הנה, עכשיו טוב לי. כשבן אדם אומר, עכשיו טוב לי, מה בעצם הוא אומר? מה הוא מספר לך? למה טוב לו? בגלל סיבה מסוימת, אומר לך, תראה, זכיתי בלוטו, טוב לי, התחתנתי, טוב לי, התגרשתי, טוב לי, קניתי, מכרתי, טוב לי, כן? אבל הוא בעצם אומר שלא טוב לו, הוא בעצם אומר שרע לו, כי טוב זה מבפנים, זה לא תלוי בסיבה. כשאתה אומר, תראה, הנה, קיבלתי וטוב לי, אתה בעצם אומר, תקשיב, אני מבפנים רע לי, ועכשיו, בגלל שקיבלתי, אז טוב לי, חסרונו שהיה חסר לו, והתמלא, זאת אומרת, תראה, אני חסר לי, אני רע לי בחיים, והנה, קיבלתי משהו, אז טוב לי. אבל הוא עדיין לא בטוב אמיתי. נגיד, לדוגמה, נגיד לנו, לגבי נושא של אהבה עצמית, יש הרבה אנשים שנראה כלפי חוץ שהם מאוד אוהבים את עצמם. בן אדם הולך, נגיד, בעבודה, הוא בא לעבודה, והוא כולו מחוייך, והצליח, ועשה משהו גדול, והוא מאושר, ומחוייך בזה, וכולם מקנים, אומרים, תראה איך הוא אוהב את עצמו, תראה איך הוא הצליח, כן? ולא רק זה, אנשים גם רוצים להצליח בחיים, מה הם רוצים להצליח בחיים? כדי לאהוב את עצמם, אומר, אם אני אצליח, אני אוהב את עצמי, וכו' וכו', כן? אבל באמת זה שקר במרמה, למה זה שקר במרמה? כי הוא לא אוהב את עצמו. בוא נתפוס כל אחד ואחד שישאל את עצמו את השאלה הפשוטה, למה אתה אוהב את עצמך? כל אחד שישאל את עצמו, למה אתה אוהב את עצמך? למה אתה אוהב את עצמך? כל תשובה ותשובה, אם יש לך תשובה לשאלה למה אתה אוהב את עצמך, סימן שאתה לא באמת אוהב את עצמך. אם אתה אומר, אני אוהב את עצמי, כי אני חכם, כי אני יפה, כי אני לא כל כך גרוע, לא משנה. כל סיבה שיש, זה אומר שאתה לא באמת אוהב את עצמך. לא אוהב את עצמך, הכוונה, בלי סיבה. כי אחר, אתה אוהב את עצמך על תנאי. אתה אומר, אני אוהב את עצמי כי הצלחתי. אז אתה לא אוהב את עצמך. אתה אוהב את ההצלחה שמלובשת בך, לא את עצמך. נגיד, בחורה אומרת, אתה אוהב את עצמי כי אני יפה. אז את לא אוהבת את עצמך. את לא אוהבת את מי שאת, את לא אוהבת את זה שאת יפה, את אוהבת את היופי שמלובש לך, אבל לא את עצמך, מה יש לך, מה עצמך, את חסרת כל ערך. היופי הוא גורם לך לאהוב את עצמך, זאת אומרת שאת אוהבת את עצמך באמצעות היופי, אבל את לא אוהבת את עצמך בכלל. ילד קטן לדוגמה, אוהב את עצמו. מה ילד קטן? אומרים, ילד קטן אוהב את עצמו, כן, למה ילד קטן אוהב את עצמו? ילד קטן אוהב את עצמו, בלי סיבה לכאורה, נכון? אין סיבה, שאל ילד קטן, אתה אוהב את עצמך? למה אתה אוהב את עצמך? אין לו סיבה למה הוא אוהב את עצמו. אבל ילד קטן לא באמת אוהב את עצמו. ועכשיו אני אומר את זה לדרך החיובי דווקא. ילד קטן בכלל לא מתאמץ לאהוב את עצמו. אם אתה צריך להגיד לעצמך, אני אוהב את עצמי, אני אוהב את עצמי, אתה בבעיה מאוד חמורה. ילד קטן, אנחנו אומרים שהוא אוהב את עצמו, אבל הוא לא באמת אוהב את עצמו. מבחינתו אין דבר כזה לא לאהוב את עצמו. מבחינתו, מה זאת אומרת אני אוהב את עצמי? כאילו מה? ילד קטן לא מסוגל לחשוב על לא לאהוב את עצמו. אני מדבר ילד קטן לפני שהמבוגרים ימללו אותו. לפני שההורים הגאונים והחכמים שלו שרצו לעשות אותו מאושר, לפני שהם עשו אותו אומלל, לפני כן הוא עדיין לא יודע מה זה נקרא לאהוב את עצמו. כי אין לו... מה זאת אומרת לאהוב את עצמי? מה אתה מתכוון? מה הכוונה? מה זה אומר בכלל? מה? ברור. כאילו, מה השאלה? זאת אומרת, כשטוב לך מבפנים, אתה לא אוהב את עצמך. מה זה אוהב את עצמך? מה זה אומר בכלל? אין מושג מה זה אומר, כן? אותו דבר לגבי הנושא של החסרונות. בינם שטוב לו באמת, טוב לו בבפנים, אז זה לא משנה לה אם זה קורה ככה או קורה ככה. עכשיו, בינם שהוא כל כך מתלהב מדברים חיצוניים שקורים לו, או בינם שמתלהב, לאו דווקא כל כך, בינם שמתלהב מדברים חיצוניים שקורים לו, לא משנה מה, כל דבר בעולם, אם הוא מתלהב, ברובד הפנימי, כן, כי ברובד החיצוני אתה מתלהב, כי יש לך רצון, כי אתה חי בעולם הזה. אבל ברובד הפנימי, אם אתה חווה ברובד הפנימי התלהבות ממשהו טוב שקרה לך, זה אומר שאתה אומלל. למה אתה אומלל? כי לא טוב לך מבפנים. מה לך טוב מבפנים? איך אתה מתלהב? בן אדם שבע שאת איתנו לאכול, הוא יתלהב מזה. אני שבע, לא מסוגל לאכול. בן אדם שיש לו את כל הכסף שבעולם, תביא לו עוד מיליון דולר, אתה משנה לו? מה אני אעשה עם זה? אין לזה שום משמעות, כן?
בן אדם חירש, שתגביר את המוזיקה לידו, או תנמיך את המוזיקה, או תשים לו מוזיקה יפה, או מוזיקה יפה, זה משנה לו, הוא לא שומע אותך, למה? מבחינתו זה אחד, השתוות. מה הקמצן החירש אמר להם? אמר להם, אני, כל העולם אינו עולה אצלי לכלום, שיכנסו באוזני החיסרון שלהם, כי אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון. אומר להם, אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון, כי אתם בחיים שלכם, יש לכם חיסרונות. פעם טוב לך, פעם רע לך, פעם רע לך, פעם טוב לך, יותר גרוע מזה. גם כשטוב לך, לא באמת טוב לך. למה לא באמת טוב לך? כי תמיד יש יותר טוב. גם כשטוב לך, לא תמיד טוב, כי תמיד יש יותר טוב. ויותר גרוע מזה. בוא נניח שיש לך הכי טוב. עדיין גרוע, למה? כי אתה מפחד, אולי אני אאבד את מה שיש לי. מי יכול להגיד שיש משהו אחד בחיים שמשמח אותו, שהוא לא מפחד לאבד את הדבר הזה? איך זה יכול? כי זה לא יכול, זה דבר מפוחו. למה אתה שמח? כי הרצון שלך התמלא. אז אם הרצון שלך התמלא, זאת אומרת שאתה לא רוצה לאבד את הדבר הזה. כי אתה לא יכול גם לרצות את הדבר, וגם שלא יהיה אכפת לך לאבד אותו. אי אפשר, אתה לא יכול בו זמנית, או שאתה רוצה אותו, או שאתה לא רוצה אותו. אם אתה רוצה אותו, זאת אומרת שאתה לא רוצה שיהיה לך את ההיעדר שלו. אז אתה לא רוצה, אתה לא רוצה שהוא לא יהיה לך אותו. כן? זאת אומרת שגם כאשר אתה שמח על על השמחה, רבי נחמן אומר, הריתי מורי בסמיר, רבי נחמן אומר, מרת נפש. מה זה מרת נפש? הוא אומר, כל רצון זה מרה לנפש. כאשר אתה רוצה משהו, אתה מרגיש מרירות, החיים שלך רעים וקשים. כי אתה רוצה, הרצון זה העונש. שיש לך רצון, זה עצמו העונש שלך. ובכלל זה כל רצון, כן, רצון גשמי, רצון רוחני, אתה רוצה לפגוש את אלוהים, אתה רוצה רוח הקודש, אתה רוצה עולם הבא, רוצה גן עדן, לא משנה. כל רצון זה חיסרון. מי היחיד שלא רוצה שום דבר כביכול לפי הפרוטוקול? אלוהים. בפועל, וגם הוא רוצה, כן? גם הוא לא חרש, אלוהים לא חרש, הוא שומע את החסרונות של עצמו. לכן הוא כל הזמן בורא את העולם. אבל האלוהים הפנימי הגדול יותר, הראשון יותר, הוא אין אצלו שום שינוי. הוא מבחינתו לפני ואחרי זה אותו דבר. כל הזמן אינו עולה אצלו כרף עין, כל העולם לא עולה אצלו ככלום, ומבחינתו אין, אין בכלל שום חיסרון כלל, כי הכל אחד. בין כך ובין כך, הקבצן החרש אומר, תקשיבו, אתם נראה לכם שאני חרש, למה נראה לכם שאני חרש? כי אני לא שומע את הבעיות שלכם. אבל אתם חרשים, כי אתם לא שומעים כמה העולם הזה הוא טוב. כי העולם הזה הוא טוב. מה, אתה לא שומע כמה זה טוב? אתה לא מבין מה אומרים לך? אתה לא מבין את השכל שיש מאחורה? יש פה שכל מאחורה, יש פה משהו מאחורה, תנסה להבין אותו, תנסה ליהנות ממה שיש פה. מה, אתה חרש? אתה לא שומע כמה טוב? עכשיו, אנשים ששומעים כזה דבר, אומרים, בן אדם הזה דפוק. הוא חרש. מה, אתה לא שומע כמה בעיות יש? כי החרשים חושבים שאתה חרש, אבל מה לעשות? בסדר. השאלה מיכה יותר טוב. השאלה גם מה האמת, אבל בבת עיניים השאלה גם מיכה יותר טוב. הוא רודף אחרי, בן אדם שחי בעולם של טוב ורע, בעולם של חסרונות, הוא רודף אחרי הזנב של עצמו, כי איך שאמרנו, תמיד יש יותר טוב, ובנוסף לכל, ולכן אתה אף פה לא מאושר בשלמות, זה בהנחה שיש לך את מה שאתה רוצה, כן, כל שכן שאין לך מה שאתה רוצה. ובנוסף לכל, גם תמיד יש פחות טוב, כי אם יש יותר טוב, יש גם פחות טוב, אז אתה תמיד מפחד לאבד את מה שיש לך. אז אתה אף פעם לא באמת נהנה מהמציאות באמת. ויש לי הסכמה על זה שאני חי חיים טובים מן המדינה של עשירות. עכשיו באים האנשים ואומרים, רגע, מי אמר שיש לך חיים טובים? מי, איך החלטת שיש לך חיים טובים? הוא אומר, אני חי חיים טובים שאין להם שום חיסרון. כי אתם חיים חיים טובים, שיש לכם חיסרון. פעם יש לך את מה שאתה רוצה, פעם אין לך את מה שאתה רוצה. פעם יש לך את מה שאתה רוצה, ואתה מפחד לאבד אותו, ואתה עדיין חסר את מה שטוב טוב ממנו. אני אומר, אבל אני חי חיים טובים, למה החיים שלך כל כך טובים? מה טוב בהם? שאין בהם שום חיסרון, לא חסר לי שום דבר. ומי אמר שזה חיים טובים? מי זה? הוא אומר, ויש לי הסכמה על זה שאני חי חיים טובים מן המדינה של העשירות, העשירים הגדולים ביותר, אמרו שיש לי חיים טובים. הם אמרו שיש לי חיים טובים. תכף הוא יספר את הסיפור. וחיים טובים שלו הוא שהיה אוכל לחם ושתה מים. איזה חיים טובים היה לו? מה החיים הטובים שלו כל כך היו? מה הוא חי? מה הוא עשה שם? שהיה לו חיים כל כך טובים? שהיה אוכל לחם ושתה מים. זה החיים הטובים שלו. אוכל לחם, מה אתה אוכל לחם? מה אתה שותה מים? כמו התם. התם בסיפורי מעשר. מעשה מחכם ותם. הוא... בגלל שהוא היה מחובר לשורש, אז הוא טוב לו תמיד, זה לא משנה, תעשה ככה, תעשה ככה, זה לא משנה, זה טוב לך מבפנים, זה לא משנה מה קורה. זאת אומרת,
עכשיו, בפועל הוא לא באמת אכל לחם ושתה את המים. הכוונה היא שמבחינתו, גם אם הוא אוכל את הדבר הטעים ביותר, או אוכל לחם, זה אותו דבר, אין הבדל. כי ההנאה באה מבפנים. רבי נחמן אומר, ההנאה באה מהאותיות שיש בכל דבר. אתה נהנה מהנוצצות של השכל. מה זה אותיות? רצונות. החוכמה שיש בכל דבר, מזה אתה נהנה. מה, אתה באמת נהנה מהאוכל הגשמי? אתה נהנה ממשהו שיש שם... יש פה איזו התגלות הרצון של הבורא, ממנו אתה נהנה. לא מהדבר הגשמי, אתה נהנה מהדבר הפנימי שיש בעניין. כן, אז החיים הטובים שלו היו שהיה אוכל לחם ושותה מים. כי יש מדינה שיש בה עשירות גדול, שיש להם אוצרות גדולים. זאת אומרת, עכשיו הקבצן החרש מספר סיפור ומספר מי אמר בעצם שיש לו חיים טובים. אז הוא מספר, הוא אומר, יש איזו מדינה שיש בה עשירות גדולה. זאת אומרת, מדינה של עשירים מאוד גדולים, שיש להם אוצרות גדולים. איזה אוצרות גדולים? מה שנקרא אוצרות? כסף, הנאות, כל אחד מה שנקרא אצלו אוצרות. פעם אחת נתקבצו, והתחיל כל אחד להתפאר עם חיים טובים שלו, איך הוא חי חיים טובים. פעם אחת כל העשירים, מה שיש המגזין של פורבס, שמי האנשים העשירים ביותר בעולם, התחילו, התקבצו אחד עם השני, וכל אחד התחיל להתפאר, אמר, איזה חיים טובים יש לי, איך הוא חי חיים טובים. ולכן סיפר כל אחד ואחד מסדר החיים טובים שלו. כל אחד ואחד התחיל לספר, אני יש לי חיים טובים, אני חי חיים טובים, יש לי יחטה, יש לי מטוס, יש לי זה, יש לי שם, כל אחד סיפר, אני יש לי מוזיקה, כל אחד סיפר מה שסיפר. וכן סיפר כל אחד ואחד מסדר החיים טובים שלו. ועניתי ואמרתי להם, ואז הקבצן החרש אומר, ואני אמרתי להם, ושימו לב, לכאורה, מה הקבצן החרש עשה שם בכלל? כאילו איך הוא הגיע? מה הסיכוי שיקחו קבצן חרש ושיכניסו אותו לתוך אספת האנשים העשירים ביותר בעולם? מה הסיכוי? ועניתי ואמרתי להם, הכוונה במובן התודעתי, במובן הרוחני, זה כאילו רבי נחמן אומר, אם הייתי מדבר איתם, זה מה שהייתי אומר להם, כי בפועל הם לא דיברו איתו. הבעל תפילה אומר, בסיפור על הבעל תפילה, עם מי דיבר הבעל תפילה? עם האנשים הכי עניים, לא עם האנשים הכי עשירים. מה הסיכוי שהאנשים העשירים ידברו בכלל עם הבעל תפילה, עם הקבצן? הוא קבצן, הוא קבצן חרש, הוא חרש בכלל, מה הוא מבין? הוא לא מבין לו ביזנס. ועניתי ואמרתי להם, הכוונה במובן הפנימי, זה מה שאמרתי להם. מה אמר להם? אמרתי להם, אני חי חיים טובים, שהם טובים יותר מחיים טובים שלכם. הוא אומר ככה, אצלכם יש דבר כזה חיים טובים ורעים. עכשיו, קחו את החיים הכי טובים שלכם, אני חי חיים יותר טובים מהחיים הכי טובים שלכם. והראיה, זאת אומרת, ומי אמר, אז אומרים, או במי אמר באמת שאתה חי חיים יותר טובים? איך תוכיח? תוכיח. כי יש כאלה שהם נאיבים. הצדיק אומר להם, אני יש לי שעשועים, בעולם הבא, אומרים, מה אנחנו רוצים את השעשועים שלו? כן, אנשים נאיבים. כמו הדתיים שמפנטסים על הגן עדן, וזה חושבים ששם זה כל כך טוב. אבל מי אמר ששם זה בכלל טוב? אולי הגן עדן הזה זה בכלל מקום מאוד גרוע. אבל הם מאמינים, למה? כי מישהו אחד אמר שזה טוב. למרות שאף אחד לא היה שם, כן? זה לא שמישהו בא אחרי 3 שנים בגן עדן ואמר, אל תשאלו איזה טוב פה. זה... לגיהנום יש להם הרבה סיפורים כמה זה גרוע, כן? יש להם הרבה סיפורים. למרות שלא צריך סיפורים שגיהנום זה גרוע, גם פה זה גרוע, לא בגיהנום זה גרוע. כי החרשים חושבים שפה זה טוב. אבל מי ששומע, שומע שכל האנשים צועקים כל הזמן כמה רע להם. אבל לגבי גן עדן, מי היה בגן עדן הזה שיכול להגיד שזה טוב? עכשיו, אני במקרה אומר שזה לא טוב. למה זה לא טוב? כי גם שם יש חיסרון. גם בגן עדן, אתה תמיד חסר לך משהו. תמיד חסר לך, גם אם אתה נהנה מזיו השכינה, אתה מסתכל על השכינה שלך, אבל חסר לך משהו, למה חסר לך? כן, אמרתי, מסתכל על השכינה שלך, זה לא היה בטעות, שגידו בטעות, אמר, אז אתה מסתכל על השכינה, השכינה זה אותו דבר. אם אתה מסתכל על מישהו, על משהו, זה אומר שחסר לך, זה לא משנה ממה אתה נהנה. אם אתה נהנה להסתכל על משהו, זה אומר שאתה חובר חיסרון. זאת אומרת, שגם הגן עדן הזה הוא בכלל גיהנום. כי אם לא היה חסר לך שום דבר, אז איך אתה נהנה מזיו השכינה? איך? הרי לא חסר לך כלום, איך אתה יכול ליהנות ממשהו חיצוני? הרי לא חסר לך כלום. ולכן גם הגן עדן הוא גיהנום. עכשיו, העשירים האלה היו חכמים, לא היו נאיבים. כמו הדתיים נאיבים, מפנטזים על גן עדן, ולא קודם שהגן עדן הזה גרוע בדיוק כמו העולם הזה. אז הם אמרו לו, תוכיח,
מי אמר? תוכיח שאצלך יותר טוב, תוכיח. והראיה, אז הוא אומר, הנה, נביא לכם ראיה. כי אם אתם חיים חיים טובים, אראה אם תוכלו להשיע את מדינה פלונית. מה זאת אומרת? הוא אומר, אנחנו שם נעשה בדיקה, בוא נראה מי יש חיים יותר טובים. בוא נבדוק, אני אמר שאני חיים יותר טובים שלכם. בוא נראה, מי אמר? תוכיח. אז הוא אומר, בוא נראה. יש איזה מדינה מסוימת, ששם יש להם איזה בעיה, מה הבעיה שיש להם? שהם כולם בדיכאון וכו' וכו'. תכף רבי נחמן נסביר פה את הסיפור. ובואו נראה אם אתם יכולים לעזור להם. עכשיו, מה זה קשור? כוונה היא כזאת. איך בודקים למי שיותר כסף? בואו נראה, יש פה... מי יכול לעזור ליותר אנשים מבחינה כספית? זה סימן שיש לו יותר כסף. נכון? אם יש עכשיו, נגיד, יש תחרות, מי יש לו יותר כסף? איך אפשר לבדוק? בואו ניקח עכשיו פרויקטים. נראה מי יכול להשקיע ביותר פרויקטים. מי יכול למלא יותר חסרונות? זה אומר שיש לו חיים יותר טובים. זה כמו נגיד גנרטור. ככל שהגנרטור יותר חזק, כך הוא יכול לתת יותר תפוקה, להניע יותר דברים אחרים. כן, ככל שיותר חזק אתה יכול יותר להניע. עכשיו, הוא אומר, אם יש לכם חיים טובים, בואו נראה אתכם עכשיו, עושים חיים טובים גם למדינה הזאת שסובלת. שם גם שם החיים שלהם מאוד קשים. נראה אם אתם יכולים לעזור להם. ומה שהתברר פה בסיפור, שכל העשירים ביחד, כל העשירים, לא רק שהם לא הצליחו לעזור לאותה מדינה של, של אלה שרע להם, אלה שזאת גרם להם להיות רע. משל למה הדבר דומה? לשני אובייקטים, לשני עצמים, אחד חם ואחד קר. יש תחרות עכשיו, נגיד שיש תחרות של דברים חמים. איך אפשר לדעת מה יותר חם? בוא נצמיד אותם לקרח. ניקח את כל הדברים החמים האלה ונצמיד אותם לקרח. בוא נראה מה יקרה. ככל שאתה פחות חם, אז לא רק שאתה לא תצליח להפשיר את הקרח, אלא שהקרח עוד יקפיא אותך. נכון? אבל אם אתה חם ממש, אז אתה תצליח להפשיר את הקרח ועדיין נשאר חם, ואולי אפילו להתחמם עוד יותר. אתה גם תגרום לקרח להפשיר, ואתה גם תגרום לו להתעדות. למה? כי אתה מאוד חם. אבל אם אתה לא מספיק חם, אם... אז זאת אומרת שאין לך מספיק אנרגיה, כי ברגע שאתה מקרב שני עצמים אחד לשני, אז יש את ההתפשטות של החום והקור, כן, החום מתפשט, ואז יש את כל התהליכים שמתרחשים שם, אז כאילו יש את ההשתוות של הטמפרטורות. עכשיו, אם אתה לא מספיק חם, אם אתה לא מספיק חם, אז אתה עוד מושפע. זאת אומרת, אם אתה תקרב גוף שהוא לא מספיק חם לגוף שהוא ממש קר, אז הגוף החם יהפוך להיות קר. שזה מה שקרה לאותם עשירים, שהם בעצם התקרבו. לאותה מדינה שהיה להם בעיות, ואז עוד קלקל את החיים הטובים שלהם. לעומת זאת, הקבצן החרש, הוא דווקא, עם החיים הטובים שלו, הצליח עם כזאת אנרגיה, להאיר שם את כל העיר הזאת. כמו שיש אבן טוב, מה שרבי נחמן אומר, בתורת צוהר תעשה לתבור, הוא אומר שיש אבן טוב, יש חלון, והוא אומר שכאשר אתה בבחינת חלון, אז אפשר להאיר דרכך. אבל כאשר אתה אבן טוב, אתה מאיר בעצמך. אז הקבצן החרש היה אבן טובה, שהוא הסורס, הוא עצמו המקור של החום. הוא לא, כי אותם עשירים, החום עובר דרכם. הם לא המקור של החום. עכשיו, בגלל שהחום עובר דרכך, אז אם נביא קור, החום גם הוא יכול לעבור דרכך. אבל אתה לא, במהות שלך, אבל אתה חום וקור, אתה לא אין לך, אתה לא רק חום. אבל אותו קבצן החרש, החיים שלו טובים במהותם. אז הוא במהות יכול... להפוך את החיים שלך לטובים. ומי זאת המדינה הזאת? תכף נספר פה את הסיפור, אבל מי זאת המדינה הזאת? שאלה עם חיים רעים. מה הנמשל של הסיפור? הנמשל הוא די פשוט. זה מדובר כמובן על העולם שלנו, על המדינה שלנו, על כדור הארץ שלנו, על העולם שלנו. במדינה שלנו, בעולם שלנו, כולם סובלים מדיכאון. מדיכאון, דיכאונות, חרדות, פחדים, כולם מדוכדכים. רוב האנשים מדוכדכים, רוב האנשים יש להם דיכאון או חרדה כזו או אחרת, או חוסר מצב רוח, או עייפות נפשית, או רקנות קיומית, או כל אחד איך שירצה יגדיר את זה, כן? עכשיו, מי הם אותם אלה שחיים חיים טובים? כאילו מי הם? הם העשירים מצד אחד, והפסיכולוגים, היועצים, החכמים, החוכמולוגים, הרבנים, לא משנה, הם כאילו, המורים הרוחנים הם כאילו נחשבים שהם חיים חיים טובים. אבל מה המבחן לבדוק? אם יש לכם חיים טובים או לא, איך נבדוק את זה? נראה האם אתם יכולים להושיע את האנשים הכי מדוכאים בעולם.
נראה האם אתם יכולים עם השכל שלכם לעזור לאנשים הכי חרדתיים בעולם, האנשים הכי מדוכאים בעולם, האנשים הכי שרע להם בעולם. כי אם אתה לא יכול לעזור להם, סימן שהחיים שלך לא מספיק טובים, כן? וזה בעצם פנייה לכל היועצים למיניהם בעולם, שזה בעצם כולל את כולם, כי כולם מייעצים כל הזמן, מייעצים לאחרים. גם הורה שמחנך את הילדים שלו, הוא יועץ, הוא מייעץ הילדים שלו. גם בן אדם שאומר לעצמו מה לעשות, זה גם נקרא יועץ. ורבי נחמן אומר, כל זמן שאין לאדם אמונה ושלמות שאין שלמות אחריה, אסור לו לקחת את המלוכה ואת ההנהגה. רבי נחמן אומר, תקשיב, כל זמן שלא הגעת לבזיקוך האמונה, דהיינו, כל זמן שיש לך עדיין אמונות שלא צריך להאמין מה שרבי נחמן מבאר שם, דהיינו שלא השגת מה שיש מעל השכל, כן? כל מה שלא הגעת לתכלית הידיעה שלא נדע, אסור לך לקחת את המלוכה ואת ההנהגה. כי הוא אומר, אנשים חושבים, הוא אומר שמה, בתורה קרטליטה הוא אומר את זה, הוא אומר, אנשים חושבים שיש להם רחמנות על העולם, יש הרבה רבנים או הרבה אנשים שאומרים, אני מרחם על אחרים, אני מרחם על הנשמה שלהם, רחמנות, רחמנות, הם תינוקות שנשבו, בוא נרחם עליהם, בוא נצילם את הנשמה, כן? ויש גם את המשוגעים האחרים. תראה, האנשים האלה אין להם מה לאכול, בוא נעשה איזה עמותה, נעזור להם לאכול, נרחם עליהם, וכו' וכו'. אנשים חושבים שהם רחמנים. רבי נחמן אומר, אתם לא רחמנים, אתם לא מבינים מה זה רחמנות, אתם לא מבינים שום דבר ממניכם ומסמוכים. אתם בכלל גאוותנים, שרה לכם בחיים, ובשביל האגו, בשביל הגאווה, בשביל לפרגן עצמכם לאגו, שעשיתם משהו טוב היום, אז אתם הולכים לעזור לאנשים אחרים, ואז בדמיון, אתה מרגיש יותר טוב. הנה, עזרתי לו, אני מרגיש יותר טוב. זאת אומרת, למה עזרת לו? בשבילך בכלל לא, לא בשבילה שאתה רחמנת, בכלל לא מבין מה זה רחמנות. והפואנטה פה היא די פשוטה. כל זמן של האדם, שהשכל של האדם הוא לא מספיק גדול עד לרמה כזאת, שהוא יכול עם השכל שלו לעזור לכל האנשים בעולם, מכל סוגי הבעיות הקיימות, שהיו קיימות, ושיהיו קיימות, ושאולי היו קיימות, מכל הסוגים, מכל המילים. זאת אומרת, אם עכשיו היית פוגש את השטן, האם היית יכול לעזור לו? אם לא, אתה לא יכול לעזור לאף אחד, אפילו לא לעצמך. אם היית פוגש את החרדה עצמה, לא בן אדם חרדתי, היית פוגש את החרדה עצמה, את הרע בכבודו ובעצמו, את השורש של הרע, את המלאך המוות עצמו, היית פוגש אותו. האם היית יכול להחיות את המוות עצמו? האם היית יכול, בכוח שכלך, בכוח הבנתך, להפוך את הדבר הרע ביותר בעולם לדבר הטוב ביותר בעולם? רבי נחמן אמר, ומטה האלוהים בידי, שאני יכול להפוך מרע לטוב. רבי נחמן אמר, אני יש לי כוח שאני יכול לקחת את הדבר הרע ביותר בעולם ולהפוך אותו לטוב ביותר בעולם. איך? איך הופכים על ידי מה שיש בשורש של הרע? מה יש בשורש של הרע? השכל של האחדות זה מה שיש בשורש של הרע. שם אתה הופך את הכל, הכל מתהפך לך בכלל לשיא הטוב. הרבה יותר טוב מטוב. וכל זמן שהאדם לא יכול להושיע את המדינה של ה... שיש להם שם את הבעיות, אתה באמת, החיים שלך עדיין רעים. כי עדיין בתוכך לא מספיק טוב לך. למה? כי האדם הוא עולם קטן, ובתוך האדם יש את כל הכוחות שיש בעולם. ואם היית מצליח להושיע את עצמך בשלמות, היית גם מסוגל להושיע אחרים בשלמות. ואם אתה לא מסוגל להושיע אחרים בשלמות, זה אומר שגם את עצמך לא הושעת בשלמות. זה כל הסיפור כולו. ולכן, כל הפסיכולוגים בעולם, כל זמן שהם לא מסוגלים לעזור ולהתמודד עם כל סוגי הבעיות הנפשיות שיש בעולם, מה הם צריכים לעשות? להתפטר. למה? כי הם לא ראויים להנהיג אחרים. אפילו את עצמם, החיים שלהם, הרבה אנשים אומרים לי, הלכתי לפסיכולוג, הפסיכולוג לא הצליח לעזור לי, ברור שהוא לא הצליח לעזור לך, ואפילו לעצמו הוא לא מצליח לעזור, איך אתה רוצה שהוא יעזור לך, אם לעצמו הוא לא מצליח לעזור, עכשיו מה הם עושים? הם המציאו את, את כל התרופות האלה, אתה תיקח תרופה כזאת, תיקח תרופה כזאת נגד חרדה, נגד דיכאון, אבל למה זה נובע? כי אין להם פתרון, הם לא מבינים את הבעיה, ואם הם לא מבינים את הבעיה של הדיכאון, כל שכן שהם לא מבינים את הפתרון שלו, אז הם אומרים לך, תיקח כדורים. או נגיד בתי המשוגעים. בתי המשוגעים מלאים באנשים משוגעים. עכשיו יש מלא אנשים שהם כאילו מבינים בנפש האדם, שהם אומרים מישהו, אתה משוגע, אתה נורמלי. מי החליט? אני אומר שכל הפסיכיאטרים הם עצמם משוגעים. מצד האמת כולם משוגעים, כן? אבל כל הזמן שאתה לא מסוגל לקחת את המשוגע הגדול ביותר בעולם,
ולהפוך אותו לחכם הגדול ביותר בעולם, אתה עצמך משוגע. כי זה אומר שאתה לא מסוגל להכיל את השיגעון שלו, אתה לא מסוגל להפוך את השיגעון שלו לחוכמה. כי חכם אמיתי ויחכם מכל האדם, אפילו מהמשוגעים. כי כל הרופאים התייאשו מלרפא את בן המלך שהשתגע וחשב שתרנגול הודו. אבל החכם האמיתי אמר, מה הבעיה? אני עכשיו בתוך השיגעון שלו, אני אהפוך אותו, אחזיר אותו להיות בן מלך, אחזיר אותו להיות מלך אמיתי. זה בעצם חכם אמיתי, שהוא מסוגל לקחת את המשוגע הגדול ביותר ולהפוך אותו לחכם הגדול ביותר. אם אתם חיים חיים טובים, הרי אם תוכלו להשאיר מדינה פלונית. היות שיש מדינה שהיה להם גן, יש איזו מדינה מסוימת שהיה גן במדינה הזאת, והיה באותו הגן פירות שהיה להם כל מיני טעמים שבעולם, כל מיני טעמים שבעולם. רבי נחמן כמובן על איזה מדינה הוא מדבר, הוא מדבר על העולם שלנו, גם עכשיו הוא מדבר על העולם שלנו. ועל איזה מקום הוא מדבר? הוא מדבר על גן עדן לצורך העניין. איפה זה גן עדן? גן עדן זה פה. גן עדן זה פה בכדור הארץ. כשאני אומר פה בכדור הארץ, אני לא מתכוון באיזה מיקום פיזי, אני מתכוון פה, הנה עכשיו, פה במקום הזה, זה נקרא גן עדן. כל אחד ואחד איפה שהוא נמצא, הוא נמצא בגן עדן. והיה באותו הגן פירות, שהיה להם כל מיני טעמים שבעולם, גם היה שם כל מיני ריחות שבעולם, גם היו שם כל מיני מראה, כל הגוונים וכל הפרחים שבעולם, הכל היה באותו גן. היה שם טעם טוב, ריח טוב ומראה טוב, כן? כל החושים היה לך, הכל היה באותו הגן, היה לך את הכל, הכל, עולם יפה, עולם יפה, יפה ומדהים. אלא מה? ומה היה שם? והיה על הגן גנני אחד, שקוראים גנן. היה בגן הזה, היה אחד שהוא היה גנן, שאחראי לגינון של הגן. והיו בני אותו המדינה חיים חיים טובים על ידי אותו הגן. ואותם האנשים שגרו במדינה היו חיים חיים טובים בזכות אותו הגן. הגנן טיפל בגן, ובני המדינה חיו חיים טובים בזכות אותו גן שעליהם. ושזה היה הכוונה על בן המלך, שלפני שהוא ירד במלכות בעצם היו לו חיים טובים. שזה בעצם מרמז על כל אחד ואחד, שמצד האמת החיים שלו אמורים להיות טובים, באמת, אבל, כאילו חיים טובים באמת, אבל תכף נבין מה קרה שהחיים של האנשים השתגעו. ונאבד שם הגנני, וכל מה שהיה באותו הגן בוודאי מוכרח להיות קלה ונפסד, מאחר שאין שם הממונה, דהיינו הגנני. מה שקרה באותו גן זה שהיום אחד פתאום הגנן הפסיק לבוא לעבוד בבוקר, הלך לאיבוד. הלך לאיבוד, לא מצאו אותו. הגנן יום אחד הלך לאיבוד. עכשיו ברגע שהגנן הולך לאיבוד, אז מה קורה לגינה? הגינה מתחילה להתקלקל. הגינה מתחילה להתקלקל עכשיו. מה קורה ברגע שהגינה מתחילה להתקלקל? אז מתחיל להרס לך כל הענות, כי אם כל הענות שלהם היו תלויות בגן, עכשיו הגנן הלך לאיבוד והגן מתקלקל, אז גם כן כל ההנאות שלהם מתקלקלות. ומה זה הגנן? מי זה הגנני? מי זה בעל השדה? בעל השדה הכוונה הצדיק החכם. מה זאת אומרת? הכוונה היא שהאדם עצמו חי בגן עדן, אבל ברגע, ובתוך כל אדם ואדם יש גנן. מי זה הגנן? השכל הגדול, השכל שמעל השכל, השכל האמיתי, הוא בעצם הגנן של הגינה. זאת אומרת, כל אחד ואחד בתוכו יש שכל גדול שהוא אחראי לטפל בגן, הוא אחראי לטפל בגן עדן שהאדם חי בו. השכל הגדול הוא אמור להוביל את האדם. עכשיו, ברגע שהגנני הלך לאיבוד, וגם פה לא מסופר, שימו לב, לא מסופר מה גרם לאותו גנני ללכת לאיבוד, לא מסופר בדיוק, כמו שלא מסופר למה המלך קילל את הבת שלו במעשה הראשון, הרבה, או נגיד למה הייתה רוח שערה, או איך פתאום זה... רבי נחמן לא מספר, רבי נחמן רק אומר לך, תדע לך, שהלך לאיבוד, הגנן הלך לאיבוד, הוא לא מספר למה. בעיקרון, אין תשובה לשאלה למה. תשובה אין לשאלה למה, כי כל סיבה שתיתן נשאל ולמה. זה נקרא השאלה שמעל הזמן. כי כל שאלה שניתן, כל תשובה שניתן נשאל עוד פעם שאלה, עד אינסוף. אלא מה? שבשכל שמעל הזמן, אם אתה בשכל של האחדות, גם אין לך שאלה. כי הכל אחד. כשהכל אחד, זה אין שאלה למה. כי לפני ואחרי זה אחד, אז מה השאלה למה? אבל בתוך הזמן אין תשובה לשאלה למה. ולכן רבי נחמן כתב ונאבד שם הגן. אני לא אסביר מה קרה שהגן
שפתאום הגנן הלך לאיבוד. בין כך ובין כך, ברגע שהגנן הלך לאיבוד, זאת אומרת, ברגע שהאדם מאבד את היכולת שלו, את היכולת שלו להבין את המציאות, מה קורה, אז במילה, בוודאי מוכרח להיות כלה ונפסד. אז כל הגן הזה כלה ונפסד, מאחר שאין שם הממונה, דיינו הגנני. אבל אף על פי כן היו יכולים לחיות מן הסטיחים שבגן, אבל אף על פי כן, אוקיי, למרות אפשר לעבוד על אוטומט, מה שנקרא, גם על אוטומט אתה יכול לחיות. בסדר, הגנן היה מספיק טוב כדי לעשות גינה כל כך טובה, שגם אם הוא ילך לישון, גם אז הגן ימשיך לעבוד. זה הבחינה של רצו ושוב. כי כשאתה ברצו, ברור שהכל טוב, כן? הגנן ער. כשהגנן ער, הגנן נמצא, ברור שהכל טוב. כשאתה בשכל של האחדות, אבל כשאתה בשכל של הנפרדות, פה כבר יש לנו שני מצבים. כי בשכל של הנפרדות, שזה נקרא שהגנני הלך לאיבוד, השכל של הנפרדות, זה נקרא שהגנני הלך לאיבוד. כאשר האדם נמצא בשכל של העולם הזה, בתוך הזמן והמקום, זה נקרא שהגנני הלך לאיבוד. ואף על פי כן אתה יכול לחיות מן הספיחים שבגן, אתה יכול לחיות מהרשימו, אתה יכול לחיות טוב, אין לך שום בעיה לחיות טוב. גם מהספיחים אפשר לחיות, אפשר לחיות גם בלי, גם בלי השכל של האחדות אפשר לחיות טוב. למה? כי יש לך את הרשימו, יש לך עדיין את הראש שהם ממש הקודם. אלא מה? אבל זה טוב כל זמן שאין לך מלך אכזר. ובא עליהם מלך אכזר על אותה המדינה, זאת אומרת, ולא היה יכול לעשות להם דבר. בקיצור, היה מדינה, הייתה מדינה, היה להם גן, הגן הזה הפיק להם את כל מה שהם רצו, שזה הכוונה, נתן להם ליהנות בחיים, והיה הגנן שהיה אחראי, והגנן הלך לאיבוד, ואז, והם עדיין חיו חיים טובים, ואז פתאום יום אחד בא איזה מלך אכזר, על אותה מדינה, ורצה לפגוע במלך אכזר, הכוונה מלך שרוצה לעשות רע, ולא היה יכול לעשות להם שום דבר. אני רק אוסיף להגיד שהמלך אכזר, הכוונה שהמלכות, מבחינת המלכות היא אכזרית, זה הכוונה מלך אכזר. כל עולם הנפרדות הזאת זה נקרא מלך אכזר. אלוהים של היהודים לדוגמה, הוא מלך אכזר. למה הוא מלך אכזר? כי הוא עושה טוב ורע. מצוות, עבירות, שכר, עונש, גיהנום, גן עדן, כן, כל הבלגן הזה, זה נקרא מלך אכזר. כי אלוהים האמיתי לא מבקש ממך כלום. מה הוא מבקש ממך? תשתוק, קח עליו במחשבה לפניי, תעלה מעל עולם המחשבה, תהיה מעל עולם המחשבה, מעל השכל, תתחבר לה שזה שכל אחד, ותהנה. שב ותהנה מהסרט, לא מקשיב לך כלום. אבל המלך האכזר, שזה בעצם שהמלכות אכזרית, שהבן אדם לוקח את האלוהים האמיתי שאצלו הכל טוב, והופך אותו לאלוהים אכזר, ואומר, לא, אלוהים רוצה שתצום ביום כיפור, ואם לא תצום הוא ייתן לך עונש, זה נקרא מלך אכזר, שהוא לוקח את המלך הרחמן, שעושה רק טוב תמיד, ואומר לך, אתה יודע, המלך הזה הוא מניאק, הוא לא באמת יעשה לך טוב סתם. הוא צריך שאתה תתאמץ, הוא צריך שתעבוד, ונעמד כיסופה, וכל מיני שטויות ושיגויות כאלה ואחרים, שזה נקרא שהם לוקחים את המלך, תפיסת המלכות, משתנה, במקום להבין שמי ששולט בעולם זה מלך רחמן, במקום זה אתה חושב שמי ששולט בעולם זה מלך אכזר. שהוא לא, שהוא כל יכול, הוא יכול לעשות לך טוב, אבל הוא לא תמיד עושה לך טוב. הוא כל יכול, הוא רוצה לעשות לך טוב, אבל הוא לא תמיד עושה לך טוב. ולא רק זה, אלא שאם אתה תפשל, הוא גם יזבר אותך בגיהנום, כפקלה, כל מיני סיפורים ועולמות כאלה אחרים, כן? זה נקרא מלך אכזר. ולכן אמרתי פעם אחרי פעם אחרי פעם, אלוהים של היהודים הוא השטן בהתגלמותו. למה? כי הוא בעצם ההחלפה של האלוהים האמיתי, מה שנקרא עולם התמורות. בעולם האמיתי יש אלוהים אחד שהוא עושה רק טוב תמיד, ואם רע לך זה בגלל שאין לך שכל להבין שהכל אחד, וזה נגמר הדיון. וגם זה טוב שגם שאתה לא מבין שהכל טוב, גם זה עצמו טוב. אבל בעולם של האלוהים הדתי, לא, הוא עושה לך טוב, הוא עושה לך רע וכו' וכו' וכו'. אז בא אליהם מלך אכזר על אותה מדינה, ולא היה יכול לעשות להם שום דבר. אז המלך האכזר לא יכול לעשות להם שום דבר. אז מה עשה אותו מלך אכזר כדי לפגוע בהם? והלך וקלקל את החיים טובים של המדינה שהיה להם מן הגן. אז המלך האכזר רצה לעשות רע לבני אותה מדינה, אז הוא קלקל להם את החיים הטובים. איך הוא קלקל להם את החיים הטובים? איזה חיים טובים היה להם מהגן? אז מה הוא עשה כדי לקלקל להם את החיים הטובים? מה הוא עשה? הוא... מה ההיגיון אומר שמה הוא צריך לעשות? לקלקל את הגן. לך לגן, תציד אותו, שפוך בזה, תשרוף אותו, ותקלקל אותו. אבל לא, רבי נחמן אומר לא. הוא לא קלקל את הגן.
למה הוא לא קלקל את זה? הוא עשה משהו אחר שדפק אותם מהצד שלהם. מה רבי נחמן פה בא לרמז? הוא בא לרמז לך, תקשיב, בגן עצמו אף אחד לא יכול לפגוע. הטוב שקיים הוא נצחי, אף אחד לא יכול לשנות אותו. מה שאפשר לשנות זה את הכלי קיבול שלך, כי מה שהמלך האכזר עשה, הוא גרם לכך שהכלים, הכלי קיבול שלהם ידפקו. זאת אומרת, רק כשהשאיר שם באותה מדינה שלוש כיתות עבדים וציווה להם שעשו מה שפקד עליהם, ועל ידי זה קלקלו הטעם, שעל ידי מה שעשו שם, כל מי שירצה לטעום איזה טעם יהיה טעם נבלה. וכן קלקלו את הריח, שכל הריחות אליהם טעם ריח אל בינה. וכן קלקלו את המראה שהחשיכו את עליהם כאילו שעננים ואהבים. הכל על ידי מה שעשו שם, כאשר ציווה עליהם מלך האכזר כנל. מה זאת אומרת? המלך האכזר לא יכול לפגוע בגן, כי האמת היא נצחית, האמת לא תשתנה. הגן קיים, אתה עדיין בגן, והכל בסדר גמור. מה שקרה, המלך קלקל את הכלי קיבול שלהם. הוא גרם לכך שאתה תאכל אוכל טעים, אבל אתה תגיד הוא מר. אתה תריח ריח טוב, אבל אתה תגיד זה רק מסריח. אתה תראה משהו יפה, אבל אתה תגיד אני לא רואה שום דבר. זה מה שהוא עשה. זאת אומרת, עדיין היופי קיים, עדיין הריח הטוב קיים, עדיין הטעם קיים, אבל הכלי קיבול שלהם נדפה, השתבש המנגנון הפנימי. וזה בעצם רבי נחמן מרמז, אומר לך, תקשיב, העולם עדיין יפה, המלך האכזר הזה, האלוהים של היהודים, השיגעון, הנפרדות, לא הצליח, אל תדאג, העולם שלנו הוא עדיין טוב, גם עכשיו העולם שלנו טוב, מה שנדפק אצלך זה הטעם, שבמקום ליהנות מהחיים, אתה טועם טעם נבלה, כמו שאני אומר, אין טעם בחיים, מריח ריח, משהו מסריח מה שנקרא, פישי, משהו מסריח פה בעולם הזה, כן, כל פה, משהו פה מסריח, משהו פה לא הגיוני. או הנושא של החשיכו את העיניים, בן אדם אומר, מה, אני לא מצליח לראות, מה, משהו פה יושב לי על הראש, לא מצליח לראות את האור בקצה המנהרה. יש בזה כל מיני בחינות. דרך אגב, מי שישים לב, יש פה גם פרספקטיבות, כי לראות זה הכי רחוק, ולהריח זה יותר קרוב, ולטעום זה עוד יותר קרוב. הכוונה שהוא קלקל להם את כל הרצף, גם את הראייה, גם את הערכה, גם את הטעימה, הכל קלקל להם. בין כך ובין כך, מה הוא קלקל? הוא קלקל לא את הגן. רבי נחמן הדגיש, הוא לא קלקל את הגן, הוא קלקל את הכלי קיבול. הם עדיין אכלו אוכל טעים, אבל הם טעמו, אבל הם טעמו אותו לא טוב. הם עדיין הריחו ריח טוב, אבל הם הריחו אותו לא טוב. הם עדיין ראו מראות טובים, אבל היה להם כאילו ערפל על העיניים. הוא הפך אותם להיות עיוורים. עכשיו, הם היו כל כך עיוורים, שכשהם ראו את הקבצן הרואה, הם אמרו לו, אתה עיוור. כמה טיפש צריך לראות הבן אדם כדי לראות את הבן אדם החכם ולהגיד לו שהוא עצמו טיפש. כאילו, זאת אומרת, כמו הרמב״ם נגיד, הוא היה כל כך טיפש שכשהוא ראה את השכל של אלוהים בספר של המילות ההיגיון, הוא אמר, אלוהים הוא הטיפש. הוא היה כל כך טיפש בשכל שלו, שכשהוצג בפניו השכל של אלוהים, מה שרבי נחמן מביא חמישה דברים שנבדל מדעו ממדענו, שהרמב״ם ראה את זה, הרמב״ם אמר, עזוב, זה משוגעים לגמרי, אין מה לדבר איתם בכלל. כאילו, השכל כל כך השתגע, שעל החכם הגדול אומר שהוא משוגע. זה עשי השיגעון. עכשיו, מה זה עבדים? מה הכוונה עבדים? מה זה העבדים האלה? אז עבדים, יש בזה הרבה בחינות. אחת אפשר להגיד עבדים, הכוונה רצונות. הרצונות שלך, משעבדים אותך, זה עבדים. רבי נחמן כותב, עבדים, ההקדמות של החוכמה, הם נקראים העבדים של החוכמה. העבדים פירושו קליפות, ההקדמות, השכל הקטן הוא העבדים. ברגע שיש לך שכל קטן, ברגע שאתה לא חושב שלושה מהלכים קדימה, אתה עבד. ברגע שאתה מתייחס לעצמך כאל עבד, שאתה חושב שאין לך בחירה חופשית, אתה גם עבד, כי מצד אמת יש לך בחירה חופשית, ואתה יכול לעשות הורדת ידיים עם אלוהים ולראות אותו ולראות טוב כמותו, כן? אתה יכול. אבל אם אתה אומר, לא, אלוהים אמר, אני לא יכול לראות, לא יכול לראות, מה לעשות, אין לי בחירה חופשית. זה נקרא עבד, רק עבד מדבר ככה, אם עליך שכל, אתה אומר, אז מה אם אלוהים אמר שאי אפשר לראות אותו? אני אבין אותו, ואני אחיה טוב כמוהו. לפחות יבין אותו קודם כל, כן? עכשיו, אם אתה עבד, אם אתה בחשיבה של עבד, אתה אומר, אז טוב, אלוהים אמר שאי אפשר, אי אפשר. אתה עבד, אז זה נקרא עבדים. עבד זה גם נקרא עצבות. אתה בעצבות. אתה פועל אינסטנקטיבית, אתה לא חושב, אתה חי כמו עבד, כמו חמור. האנשים פה בעולם הם חמורים, חמורים בדמות אדם. יש כאילו חוות חמורים גדולה,
שקוראים לכדור הארץ, אנשים חמורים, מה עושים בבוקר, מה חמור עושה? קם לעבוד. עובדים, מה אנשים עושים? עובדים. במה הם עובדים? נגיד אלה שהולכים בבוקר ללכת לבית קפה, כל היום מבלים, למה גם הם חמורים? כי מה הם עובדים? הם עובדים בלמלא את הרצונות שלהם. יש לו רצונות שהוא עכשיו צריך למלא אותם, הוא עובד למלא למלא. אין מנוחה, בינם לא נח, בינם לא יכול לנוח פה בעולם, בינם כל הזמן עובד בלמלא את הרצונות שלו. כל הזמן, לכן כולם בעצם הם חמורים בצורה כזו או אחרת. ואתה, אם אתם חיים חיים טובים, אראה אם תוכלו להושיע אותם. ואז אומר להם, הקבצן החירש לאותה מדינה של השירות, אומר להם, ועכשיו בוא נבדוק. אם יש לכם חיים טובים, אז בוא נראה האם אתם יכולים לעזור לאותה מדינה שהתקלקל להם כל הטעם והריח והמראה. שזה בעצם לבוא לפסיכולוג ולהגיד לו, אם אתה באמת חי טוב, נראה אותך עוזר לאדם ההוא שמאושפז באברבנאל, שחושב שהוא המשיח או כל שיגעון אחר, כן, שזה נחשב שיגעון גדול, או פיצול אישיות, או סכיזופרניה, או כל שסעת, או כל שיגעון אחר, ונראה אותך עוזר לו. נראה אותך עוזר לאדם אחר דתי ביותר, נראה אותך עוזר לאדם המשוגע ביותר. ואני אומר לכם, שאם לא תשאירו אותם, יוכלו קלקולים מנם של אותו המדינה להזיק לכם גם כן. והקבצן החרש אומר לאותה המדינה של השירות, אומר להם, תקשיבו, אני אומר לכם מראש, שתדעו לכם, אם אתם לא תצליחו לעזור לאותה מדינה של האנשים שהתקלקל להם הטעם והריח וכו', לא רק שלא תעזרו להם, אלא שזה עוד יכול גם לפגוע בכם. שמה זאת אומרת פרקטית, מה זאת אומרת בפועל? זאת אומרת בפועל שכאשר אתה מנסה לעזור למישהו, איך אתה עוזר למישהו, אתה מכניס את עצמך לתוך הנעליים שלו, אתה צריך להתחיל לחשוב כמור. אם אתה רוצה לעזור לבן אדם משוגע, אתה חייב לחשוב כמור ולנסות להוציא אותו מזה. אחרת, אם אתה נמצא איתו בקונפליקט, אתה לא יכול להוציא אותו מזה. אתה צריך לחשוב כמור ולהוציא אותו מזה. אם בן אדם בא לך עם חרדה, ואתה לא מסוגל לחוות את מה שהוא עצמו חווה, איך תוציא אותו איך תוציא אותו מהחרדה שלו, איך תוציא אותו מהדיכאון שלו, אתה חייב להיות מסוגל להיות בדיכאון שלו, אתה עצמך צריך להיות בדיכאון שלו, של אותו אחד שבא אליך, לחוות את הדיכאון שלו, להוציא את עצמך מהדיכאון שלו, ועכשיו את אותו דרך שוצאת את עצמך, להוציא את אותו אדם שבא אליך. ולכן, אם אתם אותה מדינה של עשירות, תנסו לעזור לאותה מדינה שהתקלקל להם המראה טעם ריח, או לאותה מדינה שהחיים שלהם בדיכאון, ואתם לא תצליחו, אז לא רק שאתם לא תצליחו לעזור להם, אלא שזה יקלקל גם אצלכם. כמו שקורה בפועל כמובן, שהרבה אנשים שעוסקים באימון או בייעוץ או בכל מיני דברים כאלה, בפרט בנושאים נגיד ייעוץ לחרדות או דברים כאלה, אז הרבה פעמים זה גם דופק את החיים שלהם. זאת אומרת, דופק את החיים שלהם. שאם עכשיו בן אדם ילך לעבוד בבית משוגעים, הוא עצמו יכול להשתגע. אם בן אדם כל הזמן ידבר עם אנשים חרדתיים, הוא עצמו עכשיו יכול להתחיל להיכנס לחרדות. כן? בן אדם שכל היום מדבר עם אנשים חרדתיים, הוא עצמו יכול להיכנס לחרדות. למה? כי החיים שלו לא מספיק טובים. אם החיים שלך מספיק טובים, אז אתה לא בחרדה מכך שיש חרדות. אתה לא בחרדה מכך שיש חרדות. כי אתה מסוגל להכיל את החרדה, אין בעיה של החרדה, טוב מאוד. גם את החרדה הזאת אנחנו מכילים, אין עם זה שום בעיה. עכשיו, אם אתה מסוגל להכיל את השיגעון הכי גדול, את החרדה הכי גדולה, את הדיכאון הכי גדול, אז אין שום בעיה, שום דבר לא יכול לפגוע בך. לא כשהוא לא יכול לפגוע בך, אלא אתה יכול עכשיו לעזור ולהוציא את כל החרדתיים והחרדות שלהם, את כל המדוכאים והדיכאונות שלהם. אבל אם לא, אתה תפעול אחריהם. ולכן בפועל, גם הפסיכולוגים נגיד, מה הם עושים כשהם לא מסוגלים, או פסיכיאטרים, מה הם עושים כשהם לא מסוגלים להתמודד עם מישהו שהוא חרדתי מדי, או דיכאוני מדי, או משוגע מדי, מה הם עושים? או שנותנים לו כדורים, או שמאשפזים אותו. למה? כי הם מפחדים שזה יפגע בהם. כי אם הפסיכולוג בא אליו מישהו שקצת סובל מדיכאון או מחרדה, הוא מנסה לעזור לו. בסדר. אבל אם בא מישהו שסובל מהרבה דיכאון מחרדה, ועכשיו הפסיכולוג ינסה להכניס את הראש שלו להבין את אותו בן אדם חרדתי שבא אליו, מה יקרה? לא רק שהוא לא הצליח לעזור לו, להוציא אותו,
אלא שהפסיכולוג עכשיו התחיל לסבול מדיכאון ומחרדה, כן? הפסיכולוג עצמו, הפסיכיאטר עצמו עכשיו התחיל לסבול מדיכאון ומחרדה. אם עכשיו הפסיכיאטר ינסה לעזור לאותו אדם שסובל מאיזה הפרעה נפשית, אז אם זה הפרעה נפשית קלה, נניח שהוא מצליח לעזור לו ככה ככה, כן? אבל אם עכשיו בלעדה מה עם הפרעה נפשית מאוד קשה, אם הפסיכיאטר ינסה לעזור, מה יקרה לפסיכיאטר? הפסיכיאטר עצמו ישתגע. למה? כי הפסיכיאטר בתוכו יש את השיגעון עצמו, כן? כל בן אדם ובן אדם בעולם יש לו את כל המחלות נפש בתוכו. כל אחד ואחד בעולם, גם האנשים שנדמה להם שהם חכמים גדולים גדולים, לכולם יש את כל המחלות הנפשיות, את כל השיגעונות, את כל המחלות הנפשיות, גם את כל התכונות הטובות. כל התכונות הטובות של כל ההצלחות, של כל החוכמה, של כל הדברים, יש את זה גם לכל אחד, אבל יש לכל אחד גם את כל המידות הרעות, את כל התכונות הרעות, את כל הכוחות בעולם, כל הכוחות בעולם נמצאים בתוך כל אחד. עכשיו, אם הפסיכיאטר או הפסיכולוג היה מצליח למצוא בתוכו את כל, המשוגעים שבתוכו ולעזור לכל המשוגעים שבתוכו, על ידי שהוא מוצא את כל החכמים שבתוכו שמצליחים לאזן את כל המשוגעים שבתוכו, אז הפסיכיאטר יכול לעזור לכל אחד ואחד. אין בעיה, כל אחד ואחד. לא משנה מה רמת השיגעון שלך, אם אתה באמת רוצה לצאת מזה, נוציא אותך. לא משנה מה החרדה שלך, מה הדיכאון שלך, אם אתה רוצה לצאת מזה, נוציא אותך. אבל אם הפסיכיאטר עצמו חי בהכחשה עצמית, אם הפסיכיאטר עצמו לא מודע לאותם שיגעונות שיש בתוכו, אם הפסיכיאטר עצמו לא מודע לאותם מחלות נפש שיש בתוכו כבן אדם, כי בכל אחד יש את כל מחלות נפש, זה רק ההבדל בביטויים השונים. אם הוא לא מודע לזה והוא מדחיק את זה, אז מה יקרה אם עכשיו הוא ינסה לעזור לאחד שסובל מהפרעה נפשית קשה, שסובל מחרדה קשה, שסובל מדיכאון קשה, מה יקרה? הוא יימשך אחריו, וזה יציף בתוכו, בתוך הפסיכיאטר, בתוך הפסיכולוג, זה יציף בתוכו את הבעיה. קחו לדוגמה נגיד רבנים, נגיד, אם עכשיו הרב הזה נגיד ינסה לעזור לאנשים שנפלו לעבירות קשות במרכאות, כל מיני מחשבות זימה ודברים כאלה, מה קורה לרב? הרב עצמו עכשיו מתחיל להיות כמוהם. הרב עצמו אומר, אני מרגיש שזה מוריד אותי רוחנית. אז אתה אומר, מוריד אותך רוחנית, איך זה מוריד אותך רוחנית? הרי אתה צדיק, איך זה מוריד אותך רוחנית? לא, כי בתוכך יש עדיין את הרע. וברגע שאתה נמצא באינטראקציה עם אנשים רעים, זה גם גורם לך להיות רע. לכן רבי נחמן אמר, מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, הירא ברך הלבב, הירא מעבירות שבידו. מה זה הירא מעבירות שבידו? שבידו הכוונה שבפוטנציאל שלו הוא ילך וישוב לביתו. רבי נחמן אומר, יש שני סוגים, יש מי שתיקן את הרע בכוח ויש מי שתיקן את הרע בפועל. רבי נחמן אומר, כולם, גם הרבנים הגדולים, הצדיקים, אלה שנראה שהם צדיקים גדולים, אין להם שום תאוות, הם צדיקים במרכאות, כן? הם תקנו את הרב בפועל. הם בפועל לא עושים רע. נניח שהם לא עושים רע. אבל בכוח הם לא תקנו את הרע. ברמת הפוטנציאל. ברמת הפוטנציאל, ברמה התיאורטית, יכול להיות שהם יעשו רע, כן? הם לא באמת הצליחו בשורשו לעקור את הרע. בשורשו לעקור את הרע, אתה צריך להיות יותר חזק, אתה צריך להיות רק אלוהים. רק אלוהים יכול לעקור בשורשו את הרע. למה? כי מה השורש, מה מתקן את שורש הרע? האחדות של הבורא, רק היא מתקנת את הרע. עד שאתה לא מגיע לדרגת הבורא עצמו, הרע עדיין יש לו קיום. הרע קיום, אין מה לעשות. עד שרק הבורא, רק בדרגה שמעל הטוב והרע, רק בדרגת הבורא, רק שם אין טוב ורע. זה נקרא לתקן את הרע בפועל ובכוח. עכשיו, מה קורה? רבי נחמן אומר, יש אנשים שנדמה להם שאין להם איזו תאווה מסוימת. בן אדם אומר, אני אין לי תאווה. אין לי תאווה. כן, בן אדם לא אומר. רבי נחמן אומר, מה שהוא לא יודע זה שיש לו את התאווה הזאת, אלא שיש לו תאווה אחרת עוד יותר גדולה. והתאווה האחרת היא כל כך גדולה, שזה גורם לו שלא תהיה לו את התאווה הקטנה. זה כמו בן אדם נגיד שמאוד רוצה לישון, אבל הוא יותר רוצה להרוויח כסף. אז הוא ממשיך לעבוד. אז מה זה אומר? שאין לו תאווה לישון? לא, יש לו תאווה לישון, אבל יש לו תאווה עוד יותר גדולה להרוויח כסף. לכן הוא ממשיך להיות ער. אותו דבר על הרבנים, שהם כאילו נחשבים לצדיקים, אין להם תאוות, אין להם זה, יש להם את כל התאוות בקטלוגיה שלהם. אלא מה? שיש להם תאוות נוספות. יש להם תאווה של עולם הבא, יש להם תאווה של גן עדן, יש להם תאווה לעשות את רצון השם, יש להם תאווה להתקרב אלוהים, יש להם תאווה לזכות לרוח הקודש, יש להם תאווה של כבוד, יש להם תאווה
שהם רוצים להעריך את עצמם יותר כשהם מתרחקים את האבות, גשמיות במרכאות. יש להם הרבה תאבות. עכשיו, התאבות הרוחניות שלהם כל כך חזקות, שזה מדחיק את התאבות הגשמיות, אבל התאבות הגשמיות עדיין קיימות. עכשיו, מה קורה אצל אותם רבנים אם הם פוגשים בן אדם מלא תאבות כרימון? מה זה קורה? מה זה גורם להם? שזה מעורר אצלהם את כל התאבות. סיפר מי שסיפר, מי שיודע מי סיפר, יודע מי סיפר, סיפר מי שסיפר שיום אחד באו לשמיים רב אחד גדול וזונה. שניהם באו לשמיים לאלוהים. את הזונה שלח אלוהים לגן עדן, את הרב שלח אלוהים לגיהנום. בא הרב הזה הצדיק לאלוהים שלו, תורה כרגע, איך זה יכול להיות? תראה, אני כל הזמן למדתי תורה, ואתה שולח אותי לגיהנום, ואת הזונה הזאת אתה שולח לגן עדן, כן, והם אופי יותר גרוע מזה, הם גם היו אחד מול השני, זאת אומרת, היה בית כנסת, ישיבה, ומולו היה איזה בית זונות, והזונה שהייתה שם, אותה אלוהים שלח לגן עדן, ואת הרב אלוהים שלח לגיהנום, איך זה יכול להיות? אז אלוהים אמר לו, תקשיב, הזונה הזאת הייתה זונה, אבל היא כל היום הסתכלה על הישיבה, נזכרה בי, רצתה להיות אצלי. אומנם היא הייתה עסוקה בזנות שלה, אבל היא רצתה להיות רוחנית. אבל אתה, כל היום היית בישיבה, אבל חשבת על הזונה שם בבית זונות. לכן אתה עכשיו תלך לגיהנום והיא תלך לגן עדן. כמובן שזה סיפור, אבל המשמעות שלו היא שברגע שהאדם שנחשב לרוחני, שנחשב למאושר, שנחשב לעשיר, ברגע שהוא נמצא באינטראקציה עם אנשים שנמוכים ממנו ברמה הרוחנית שלו, זה מוריד אותו. ולכן לדוגמה, החרדים מפחדים לגלוש באינטרנט. החרדים מפחדים לקרוא ספרים זרים. למה מפחדים? למה החרדים לא מוכנים שאנשים שלהם ילמדו השכלה? למה הם נמצאים בתוך הגטו של בני ברק? למה? מה הסיבה? בתוך הגטאות, למה? מה הסיבה שיש הרבה אנשים שמעולם לא יצאו מבני ברק, שמעולם לא יצאו מהשערים שלהם? מה הסיבה? למה לא קוראים עיתונים? כי הם, יש להם יצר רע מאוד גדול, הם מפחדים לגלות, הם מפחדים שהאמת תתנפץ להם בפנים. הם לא מסוגלים לשלוט בתאוות שלהם, הם רק יגיעו, רק יהיו באינטראקציה עם מישהו שהוא חילוני, חס וחלילה, מלא בתאוות, זה יכול להוריד אותם ברמה הרוחנית, והם לא מתחשים לכך, גם הם אומרים את זה, תשאל אותו, למה אתה באמת לא רוצה לקרוא עיתונים? למה זה יוריד לך? לא, כי זה יוריד אותי ברמה הרוחנית. זאת אומרת, הוא מודה שאם הוא ייחשף לעולם הגשמי החומרי שלנו במרכאות, זה הוריד אותו ברמה הרוחנית. ומה זה אומר? שהוא לא באמת צדיק. כי מה רבי נחמן, מה הקבצן אחרי שאמר לאותה מדינה של השירות? אם אתם חיים חיים טובים, נראה אם תצליחו להושיע את אותה מדינה של שערה להם. כי, ושתדעו לכם, כי אם אתם לא תצליחו להושיע אותם, זה עוד יקלקל אצלכם את החיים הטובים שלכם. מה זה אומר? אם אתה צדיק אמיתי, נראה אותך עכשיו נכנס לתוך כל המחשבות של הכפירות ויוצא מהם. נראה אותך. אתה לא יכול, אה? החלל הפנוי, נגיד, יש את השאלות של החלל הפנוי. מי יכול להיכנס לחלל הפנוי ולצאת משם בשלום? אף אחד למה? כי אף אחד לא באמת הצליח לתקן את החלל הפנוי שבתוכו. כי האפיקורסות של החלל הפנוי, שאנשים מפחדים ממנה כל כך, ומנסים לברוח ממנה, איפה היא נמצאת? בתוך כל אחד ואחד, כפי שכבר הסברתי פעם, כל הקושיות, כל הכפירות, כל החוסר אמונה שיש לאדם באלוהים, זה הכל השתלשלות של החלל הפנוי שיש בתוכו. עכשיו, אם אתה בורח מהחלל הפנוי, אתה יכול עד מחר לברוח. שמה אני עושה? אני מתגר אותם, אני אומר, הנה, אני אתן לך שאלות, מי ברא את הרצון של אלוהים? מי ברא את האפשרות שתהיה בריאה? מי ברא את הנפרדות הראשונה? מי ברא? זה נקרא שאלות שבאות מהחלל הפנוי. איך האינסוף צמצם את עצמו? בא מהחלל הפנוי. אבל הם מפחדים לשמוע את זה, אומרים, זה אתאיסט, זה כופר אליעד הזה. למה כופר? למה הוא כופר? כי ברגע שהם שומעים את זה, זה ישר מציף בהם את הכפירות שבליבם. עוד במה ישים אותי אמרו? אליעד הזה הוא כופר כל כך גדול, שכל הכופרים בעולם אומרים שאין אלוהים. והוא אומר שיש אלוהים יותר גדול מהאלוהים שלנו. זה כופר עוד יותר גדול. עכשיו, למה? וזה הכי מציק להם, למה? כי הם לא מסוגלים להתמודד עם זה. כי מלא עם השכל הקטן, הם מסוגלים להתמודד. אך ברגע שמישהו בא, כמו רבי נחמן, בתורה סמך ד' ואומר להם, תקשיבו, כל היהדות שלכם זה קשקוש מקושקה, זה שקר משוקר. זה שיגעון של המשוגעים, שיא השיגעון, שיא השקר, שיא הטמטום. זה היהדות שלכם. בתורה סמך ד' חלק א', תורה סמך ד', רבי נחמן אומר, כל היהדות, כל האמונה באלוהים היא שקר, היא שיגעון. זכותך להאמין,
אבל תדע שזה שקר, תדע שזה שיגעון, מצד השכל זה שיגעון, זה שקר מוחלט, אין פה שום תרתי משמע. רבי נחמן אומר, אם אתה תפעיל את השכל, אתה תעזוב את אלוהים ותעזוב את היהדות. בפירוש, תורה סמך ד' חלק א', תורה סמך ד', אין פה תרתי משמע בסיפור. ורבי נחמן אומר, כל הצדיקים, כל הרבנים הגדולים, גם הם שאמרו שיש להם תירוצים, אין הם לא תירוצים. רבי נחמן אומר, מי שיש לו טיפה שכל, מבין שהם מטומטמים. מי שיש לו טיפה שכל, מבין שכל התירוצים שהם לא שווים גרוש. עכשיו, מה שאתה אומר כזה דבר לאותם אנשים דתיים, אז הם נלחצים. למה נלחצים? כי יש בתוכם את הכפירות והאפיקורסות, לכן זה מציק להם. כי הם לא יודעים איך להכיל את זה, כי מלא המשוגעים שומרים אל אלוהים. בסדר, אז מתווכחים איתו, אומרים לו, יש, אין, יש, אין, יש. אבל מישהו פה בא אומר לך, רגע, אבל יש פה שאלות רציניות, שאין להם תשובה את זה, כי מלא המשוגעים שומרים אל אלוהים. בסדר, אז מתווכחים איתו, אומרים לו, יש, אין, יש, אין, יש. אבל מישהו פה בא אומר לך, רגע, אבל יש פה שאלות רציניות, שאין להם תשובה בשכל. ואתה יש לך שכל, איך תסתדר איתם? וזה מתחיל להלחיץ אותם, למה? כי בתוכם יש את האפיקורסות. ולכן מפריע להם שמישהו אומר אדם דבר אפיקורסות, כי בן אדם, רבי נחמן אמר, מי שיש לו שכל אמיתי, לא מפריע לו שמדברים עליו דבר אפיקורסות. מהרבה סיבות זה לא מפריע לו. אחת מהסיבות שזה לא מפריע לו, כי מצד האמת, כל האפיקורסות בעולם זה בכלל אמונה. אם היה לבן אדם שכל אמיתי, הוא היה מבין שכל האפיקורסות בעולם זה בכלל דיבורי אמונה הכי גדולים בעולם. אבל ברגע שהאדם עצמו, הוא עצמו לא מספיק מאמין, לא מספיק מכיר את אלוהים, אנחנו נגד אמונה, כן? שאני אומר מאמין על דרך למשל, כוונה, בשפה שלו הוא לא מספיק מאמין, בשפה שלי הוא טיפש, הוא סובל כי הוא מאמין. אם היה לך שכל, לא היית מאמין, היית מכיר את אלוהים בלי להאמין בו. אלוהים לא מאמין בעצמו, אלוהים מכיר את עצמו, לא צריך להאמין בעצמו. האדם צריך להכיר את אלוהים כפי שאלוהים מכיר את עצמו. מה זה להאמין? אלוהים מאמין בעצמו, אלוהים מכיר את עצמו, אלוהים מכיר את עצמו, יודע את עצמו. תדע את אלוהים כפי שאלוהים יודע את עצמו, אין פה שום עניין של אמונה. בכל מקרה הרעיון הוא שכל זמן שבך יש רע, אז מישהו יכול להוריד אותך בדרגה הרוחנית שלך, וזה סימן שאתה לא באמת צדיק. ולכן רבי נחמן אמר, רק מי שתיקן את הרע בשורשו, רק הוא יכול לרדת לתוך הצינורות של הרשע ולהוציא מתוך גרונו חי בלה והקינו, ומתוך בית הבליעה שלו להוציא החוצה את הדברים. אבל אם אתה עצמך לא מסוגל להגיד גרה בן הדסיתנה, אם אתה לא מסוגל להגיד לרע שאתה לא רואה אותה מילימטר, אז אתה עצמך, החיים שלך עדיין לא מספיק טובים, כן? כי אם היית בשכל העליון, אז אתה מכיל בתוכך את הרע, אין לך שום בעיה. איך הצדיק האמיתי מכיל בתוכו את הרע? אנשים לא יודעים, מבינים את זה, כן? איך הצדיק האמיתי מנצח את היצר הכי גדול בעולם? מה רבי נחמן אומר? אצל הצדיק האמיתי, היצר רע שלו זה מלאך קדוש ממש. מה זה קדוש? זאת אומרת מלאך קדוש. מאוד פשוט, אנשים זה נראה להם אולי משוגע, כן? אבל מאוד פשוט. אצל הצדיק האמיתי, איך הוא מתמודד עם כל הדברים הרעים בעולם? הוא פשוט מבין שהם טובים, זה כל הסיפור כולו, זה כל הסיפור. הוא מחובר לשורש, בשורש הכל טוב, וזה נגמר הדיון. כאשר אתה מחובר לשורש הכל טוב, אז הכל טוב, אז מה השאלה בכלל? יצר הרע, יצר הטוב, זה הכל בלבולי מוח. בשורש הכל טוב, מה אתה מבלבל את המוח? אתה לא מבין שזה מלאך קדוש? קדוש זה טוב, טוב קדוש, תורה נ"א. אותו דבר, לפני הבריאה היה כולו קדוש, כולו טוב. אם אנחנו רואים על יצר רע שהוא קדוש, פירושו שאנחנו מסתכלים עליו בפרספקטיבה שמעל הזמן, מעל הזמן, גם היצר רע זה טוב, אז אין לך שום בעיה. אבל הכסילים שחושבים שהיצר רע זה רע, אין מה לעשות. ברגע שאתה רק מתחיל לקרב אליהם את היצר רע, מתחילים ללחץ. בין כך ובין כך ובין כך, הפואנטה פה מה שרבי נחמן בא להגיד, אם יש לך חיים טובים, איך לבדוק? האם אתה מסוגל לעזור לאלה שהחיים שלהם רעים ברמה הרוחנית? האם אתה מסוגל לקחת את האדם הדיכאוני ביותר בעולם, ברמה התיאורטית אפילו, נניח שאין דיכאוני כזה, קח את הדיכאון הכי גדול בעולם, האם אתה מסוגל לגשת לדיכאון עצמו בכבודו ובעצמו ולהפוך אותו לשמחה? ששון ושמחה ישיגו ונשו יגון והנחה. האם אתה מסוגל לקחת את היגון ואת ההנחה ולהפוך אותם לששון ושמחה? או שאתה רק מסוגל למצוא בהם את הנקודות הטובות ולהגיד, לא, אתם רעים, אבל יש בך נקודה טובה, כן? אתה מסוגל את הרע עצמו להפוך אותו לטוב? אתה מסוגל להסתכל על הרע מנקודת מבט לפני שהוא היה רע? אתה מסוגל להסתכל? כי אם לא, אז גם אתה לא מסוגל לעזור להם, וגם החיים הטובים
שלך יתקלקלו, בכל מקרה, הפואנטה פה, המבחן של החיים הטובים, המבחן של האמת, המבחן של השכל וכו' וכו', זה עד כמה אתה מסוגל להכיל את הקונטרסט, את ההפך שלך. אם אתה חכם כל כך גדול, נראה אותך גורם למשוגע הכי גדול בעולם להיות הכי חכם בעולם. אתה משוגל? נראה. אם אתה חי ממש טוב, נראה אותך גורם להוא שחי ממש רע. ברמה הנפשית, הכי מדוכדך, הכי זה, לגרום הוא שהוא ירגיש טוב. אתה משוגל? כי אם לא, אתה לא חי טוב. כי אם לא, זה אומר שבתוכך עדיין לא תיקד את הרע. זה העניין. ועכשיו נמשיך לסיפור. הלכו העשירים הנ"ל שלו אל אותו המדינה. וגם אני הלכתי מהם. אז העשירים, אותה מדינת עשירים, הלכו עכשיו לאותה מדינה שיש להם שמה שהתקלקל להם, הטעם, הריח והמראה, והלכו אליהם. וגם אני הלכתי מהם, גם אני הקבצן החרש, גם אני הלכתי איתם. וגם בדרך הילוחם היו חיים גם כן, כל אחד ואחד חיים טובים שלו, כי היו להם אוצרות כנה, ובינתיים הם חיים טוב. כשבאו סמוך למדינה, איך שאותם עשירים מתחילים להתקרב קצת, עוד לא נכנסו למדינה, רק מתקרבים סמוך למדינה, התחיל להתקלקל גם אצלם הטעם ושאר הדברים, והרגישו בעצם שנתקלקל אצלם. זאת אומרת, ברגע שהפסיכולוג, ברגע שלוקחים את הפסיכולוג ומאשפזים אותו, לבית משוגעים, דהיינו, אומרים לו, טוב, מעכשיו, אתה צריך להתחיל לטפל במשוגעים. ערב בוקר וצהריים, באנשים חרדתיים, באנשים דיכאוניים, באנשים מתוסבכים, באנשים משוגעים לכל הראש. מה הפסיכולוג מרגיש? שמתחיל להתקלקל אצלו הטעם ושאר הדבר, מתחיל לקלוט שגם אצלו משהו מתחיל להשתבש במנגנון. והרגישו בעצם שנתקלקל אצלם, וזה בחינה אחת עם מה שרבי נחמן מספר בהמשך על הציפורים, שברגע שהם רק התקרבו, לשמוע את הצעקת הציפורים, רק התקרבו, זה כבר עשה להם כאבי אוזניים, כן? לא רק שהם לא הצליחו להיכנס פנימה, הם רק אפילו במרחק כבר התקלקל להם. זאת אומרת, ברגע שהפסיכיאטר רק חושב על החרדה הגדולה, הוא כבר נכנס לחרדה. כבר נזכר שיש חרדה, זה גם מכניס אותו לחרדה. ולכן מה הם עושים? הם מתפטרים, הם חברו לך, קח כדורים, קח כדורים, ולמה, כי אין להם פתרון. איזה פתרון הם יביאו לך? לעצמם לא יכולים לעזור, הם יעזרו לך? איך יעזרו לך? רק מי? שפתר את החרדה שלך בתוכו, רק הוא יכול לעזור לך. רק מי שאל את החרדה שלך, בעוצמה שלך, בכאב שלך, בדיכאון שלך, בייאוש שלך, בתסכול שלך, בעצבים שלך, בפחד שלך, בלחץ הנפשי שלך, ויצא מזה בכוחות עצמו, רק הוא יכול לעזור לך. אחרת, לעצמו הוא לא יכול לעזור, אז איך הוא יעזור לך? אמרתי להם, ואז הקבצן אחרי שאמר להם, אם אתה שעדיין לא נכנסתם אצלם, בוא נתקלקל אצלכם, אתה, באיך יהיה אם תיכנסו לשם? אמר להם, הקבצן אחרי שאתם רואים, אתם עוד לא נכנסתם למדינה, אתם עוד לא נמצאים פה שבוע, ואתם כבר מתחילים ללחץ. ומכל שכן, ומה יהיה אם תיכנסו לשם? מה יקרה אם עכשיו אתם תגידו, מה יקרה אם הפסיכיאטרים בעולם שלנו החליטו שהם רוצים באמצעות צורת חשיבה, לעזור לכל האנשים המשוגעים בעולם. מה יקרה? מאוד פשוט, בתי המשוגעים יתמלאו בכמות כפולה של אנשים. זה הכל. למה? כי הם לא מסוגלים לעזור להם. איך הם יעזרו להם? מה, איך אני יודע שהם לא מסוגלים? כי הם היו מסוגלים, היו עוזרים. אבל לא עזרו, זרקו אותם לבתי משוגעים. למה? כי הם לא מסוגלים. אבל אם הם יגידו, אנחנו בכל זאת רוצים לעזור להם, מה יקרה? אז הבתי משוגעים יהיו מלאים מאוד משוגעים. מה יקרה אם הפסיכולוגים ינסו לעזור לכל האנשים החרדתיים שבאים אליהם בלי לתת להם כדורים? מה יקרה? או אנשים מדוכאים, מה יקרה? יהיו עוד יותר אנשים חרדתיים, עוד יותר אנשים מדוכאים, למה? כי הם לא יודעים לעזור להם. איך אני יודע שהם לא יודעים לעזור להם? כי הוא יודע שהם נותנים להם כדורים. אם היו יודעים לעזור, למה נתנו כדורים? סרוטונין, כל מיני סיפורים מספרו לך. כמו שהדתיים מספרים ישנם עדי כיסוף, הם מספרו לך סרוטונין. לא אומר שם סרוטונין, כן, יש, נכון, הכל נכון, אבל תכלס. למה אתה לא מסוגל לעזור לבן אדם הזה בטיפול רגיל? למה אתה צריך להתחיל לסמם אותו עם סמים? למה? כי אתה לא יודע איך, יפה, אז תגיד שאתה לא יודע איך. זאת אומרת שגם אתה אם לך היה את זה, גם אתה לא היית מסוגל לטפל בזה. נכון? ולכן, אם עכשיו כל הפסיכולוגים ינסו לעזור לכל האנשים הלחוצים, אם עכשיו זה מה יקרה, יהיו עוד יותר אנשים לחוצים בעולם. ומכל שכן, איך תוכלו להושיע אותם? ולקחתי לחם ומים, לקחתי לחם שלי ומים שלי ונתתי להם והרגישו בלחם ומים שלי את כל הטעמים וכל הריחות וכולי ונתקן מה שנתקלקל אצלם. מה זה הלחם והמים? ואז הקבצן החרש אומר, מה עשיתי? לקחתי את הלחם והמים שלי
נתתי לאותם עשירים שהתחיל להתקלקל אצלם הטעם והריח, וזה גרם להם להרגיש את כל הטעמים בעולם, ותיקן את כל מה שקלקל אצלם. מה זה אומר פרקטית? הלחם והמים כמובן זה שכל, כמו שהקבצה נביא להם לחם לאכול, לכוונה שכל, בסיפור על הבעל תפילה, שנותן להם לאכול במאכל, להריח את המאכלים, הכוונה שכל, תובנות, הסגור, זה נקרא לחם הנצורי. נתתי להם קצת לחם ומים, נתתי להם קצת שכל בקודקוד, מהשכל של האחדות, ותיקן אצלם את כל, את כל הקלקולים. אצל אנחנו עכשיו מדברים את הקבצן החרש, תיקן את הקלקולים של אותם עשירים שניסו לעזור לאותה מדינה שהיה להם בעיות. ובני המדינה הנ"ל, היינו המדינה שהיה שם הגן הנ"ל, התחילו לפקח על תיקון המדינה שנתקלקל אצלם הטעם וכולי כנ"ל. זאת אומרת, אותו מדינה שהיה להם שם בעוד במדינה, שהכל השתבש להם, התחילו להגיד רגע, מה אנחנו עושים? איך אנחנו פה פותרים את הבעיה? שזה בעצם מרמז לכל אחד ואחד שיש לו בעיות בחיים, הוא מתחיל לבדוק, רגע, מה קורה? איך אני יוצא פה מבלגן שיש לי בחיים? ונתיישבו, חשבו, מה חשבו? היות שיש מדינה של עשירות, ונראה להם שהגנני שלהם שעבד, שעל ידו היה להם חיים טובים, הוא משורש אחד עם בני אותם מדינה של עשירות, שיש להם גם כן חיים טובים. על כן היה הצטה, משלח אל אותו המדינה של עשירות, הם בוודאי השאירו אותם, וכן עשו. מה עשו אותם אנשים שבאותה מדינה שהתקלקל להם הטעם והריח? אמרו, רגע, פעם היה לנו חיים טובים. הם שם העשירים האלה חיים טובים. כנראה שהגנני שלנו שלח לאיבוד, כנראה שהוא שלח לאותה מדינה של החיים הטובים. אם אנחנו נלך לשם, אולי נביא משם את הגנני, ואם לא נמצא, אולי נביא גנני אחר, כן? מה הכוונה פה? מה הכוונה? הכוונה היא שהם בטעות חשבו שהחיים הטובים שלהם במה תלוי? בכסף, בכבוד, וכו' וכו'. הם חשבו שהחיים הטובים, הם קלטו שרע להם. במה הם אמרו? אתה יודע למה רע לנו? כי אין לי מספיק כסף, כי אין לי ככה, כי אין לי ככה, כי אין לי ככה. זה נקרא שהם רצו לשלוח, שהם חשבו שהגנני שייך למדינה של העשירות. הם אמרו, טוב, אם אני רק ארוויח כסף, אם אני רק אקח עכשיו איזה יועץ כלכלי שייעץ לי מה לעשות, אם אני רק אקח איזה רופא שירפא אותי, אם אני רק אקח איזה משהו שיעזור לי, חיים שלי יותר טובים. ושלחו שלוחים, שזה מרמז על כל אחד ואחד, שהחיים שלו קשים, ואז הוא חושב, אומר, אם אני רק ארוויח עוד כסף, אם אני רק יקנה את הזה, אם אני רק אשיג את הזה, יהיה לי יותר טוב. זה נקרא שאותה מדינה שהיה להם חיים רעים, חשבו שהגנני נמצא במדינה של העשירות. זה בדיוק אותו בחינה, שהאדם שיש לו חיים רעים, חושב שהגנני, מי יכול לעשות לו חיים טובים? המדינה של העשירות, העושר יכול לעשות לו טוב. ושלחו שלוחים על אותו המדינה של השירות, והלכו השלוחים ופגעו בהם. היינו שהשלוחים פגעו בנו אותה המדינה עצמה, כי הם רוצים ללכת אצלם. ושאלו את השלוחים, לכאן אתם הולכים? ושאם אנחנו הולכים לאותו מדינה של השירות שהשאירו אותנו. ואז, בקיצור, אותה מדינה, שלחו שליחים לאותה מדינה של השירים. בדרך, הם פוגשים אנשים. את מי פוגשים? את אותם האנשים העשירים שהולכים עם הקבצן החרש להושיע את המדינה הזאת של המדינה הדיכאונית. אז אומרים לו, איפה אתם הולכים? אומרים להם, אנחנו הולכים עכשיו למדינה של העשירים שהושיעו אותנו. ענו ואמרו, אנחנו בעצמנו הם בני אותה המדינה של העשירות, ואנחנו הולכים אצלכם. אז בני המדינה של אז העשירים שנמצאים בדרך עם הקבצן החרש לעזור למדינה הזאת, שיש להם בעיות, אומרים לשליחים של אותה מדינה, תקשיבו, אתם הולכים אלינו, ואנחנו בכלל בדרך אליכם לעזור לכם. אמרתי אני להם, היינו אחרי שמספר אמר להם, הלא אתם צריכים אליי, כי אתם לא תוכלו ללך לשם להושיע להם. כנ"ל. על כן אתם תישארו כאן, ואני אלך עם השלוחים להושיע להם. ואז הקבצן החרש שאומר, תקשיבו, אתם לא יכולים לעזור להם. הרי ראיתם שרק ברגע שניסיתם להתקרב אליהם, כבר תראו מה קרה לכם. אז איך תעזרו להם? לכן, כמו שאתם צריכים את העזרה שלי, גם הם צריכים את העזרה שלי. ולכן אתם תישארו פה, ואני אלך עם אותם שלוחים לעזור להם. הקבצן אחרי שאומר, רק אני חי חיים טובים באמת, שיכולים לעזור לאותה מדינה. אבל אתם לא באמת חיים חיים טובים, ולכן אתם לא יכולים לעזור לאותה מדינה, ולכן תחכו פה, ואני אלך להושיע את המדינה שהתקלקל להם המראה טעם ריח. והלכתי עמהם, ונכנסתי במדינה באיזה עיר, ובאתי וראיתי שבאים אנשים ואומרים איזה דבר על הצע, שקוראים וורטל, שקוראים וורט, ואחר כך מתקבצים אליהם עוד איזה בני אדם שנעשה איזה קיבוץ, אומרים איזה דברי הלצות, הם מכריחים ושוחקים, ותתי אוזן ושמעתי שהם מדברים ניבול פה, וזה אומר דברי ניבול פה, וזה אומר בדקות יותר, וזה צוחק ויש לו ענה וקרצה.
כאן בעצם מספר מה עכשיו אנחנו רואים פה בסיפור. עכשיו הקבצן החרש מספר שהוא נכנס לאותה המדינה שהתקלקל אצלם הטעם, המראה והריח, והוא עכשיו מנסה לעזור להם. אז מה עושים לפני שעוזרים למדינה? מנסים לבדוק מה קורה במדינה הזאת. בואו ננסה להבין מה קורה שם, כדי שנוכל לעזור להם. אז הוא נכנס. ואיפה מצאנו סיפור דומה לזה? בסיפור על המלך הענב. שהחכם של המלך הראשון, מה עשה? נכנס למדינה והתחיל לבדוק מה קורה שם במדינה. אמר, אני צריך לדעת את מהות המדינה. ובדיוק הסיפור שמסופר שם, זה בדיוק הסיפור שמסופר פה. גם על הנושא של הצחוק וכו' וכו'. על הכוונה לצנות, לוקחים את החיים, לא מבינים ברצינות מה קורה. כל יום מתלוצצים, עזוב, זה לא רציני. לא מתבוננים רגע מה קורה כאן. סתם ככה, זורמים, בוא נזרום, בוא, לא קולטים מה, לא מתבוננים לעומק. שם גם הסבר מאוד כל מיני עניינים. בכל מקרה זה אותו בחינה. הכוונה, הקבצן אחרי שאמר, בוא ננסה להבין מה קורה כאן. למרות שבצד האמת, הקבצן ברור שהוא ידע מה קורה שם. גם אם הם לא היו יכולים לעבוד אליו, גם אם היו לו, אין פה שום בעיה, הוא יודע בדיוק מה הבעיות לפני שהוא נכנס. כי חכם אמיתי זה מישהו שהוא יודע את הבעיה לפני שהוא בכלל סיפרת לו עליה. הוא יודע בדיוק מה הבעיה שלך, הוא מכיר את כל הבעיות האפשריות, הוא יודע מה הבעיה שלך לפני בכלל שסיפרת לו מה הבעיה. אבל פה בסיפור כאילו מסופר, כאילו בדק, אוקיי? בוא נתקדם. ובזה, וראיתי ששם בני אדם מריבים זה עם זה, מחמת איזה מסע ומתן, הלכו אל הבית דין לדין, הם פסק להם הבית דין זה זכאי וזה חייב, ועצו מן הבית דין. ואחר כך חזרו הם התקוטטו זה עם זה, ואמרו שהם לא רוצים את הבית דין, הם רוצים בית דין אחר, בחרו להם בית דין אחר, ודנו לפנות אותו הבית דין, אחר כך חזרו הם התקוטטו, והם התקוטטו אחד מאלו עם אחר, ובחרו להם בית דין אחר, מעוררים ומתקוטטים, בחרו להם כמה בית הדינים, עד שכל העיר הייתה מלאה בבית הדינים. והסתכלתי שזה מחמת שאין שם אמת, ואתה זה מתי דין ונושא פנים וזה, ואחר כך חברו נושא פנים לא, כי הם מקבלים, כי הם מקבלים שוחד ואין בהם אמת. מה בסיפור על המלך הענב, איך חשף החכם את הפנים של המלך הענב? על ידי שהוא חשף את השקרים של המדינה. אם אתה רוצה לראות את המלך, אתה חייב, כמו שהחכם של המלך הראשון ראה את המלך הענב, אתה רוצה לראות את המלך, אתה רוצה לראות את אלוהים, אתה חייב לחשוף את כל השקרים. ומה הקבצן אחרי שמה? ראיתי שיש להם שם קומבינות, שקרים, כולם משקרים את כולם. עכשיו כמובן שכולם משקרים את כולם, זה גם על האדם שמשקר את עצמו, כן? כי כשהוא אומר שאנשים הולכים לבית דין, אחר כך מחליפים את הבית דין וכו' וכו', זה מדובר על האדם עצמו, שפעם אחת הוא חושב צריך לעשות ככה, פעם אחת הוא חושב צריך לעשות ככה, פעם אחת הוא חושב, כל הזמן הבן אדם משנה את הדעה שלו, למה הוא משנה את הדעה שלו? הוא שקרן. אם הבן אדם היה נצמד פעם אחת אל האמת, אמרנו, אתה לא משנה את הדעה שלך. אם הגעת לאמת, איך אתה משנה את דעתך? הרי האמת היא אותו אמת. יכול להיות לפי האמת אתה מתייחס שונה לדברים, כן, אבל אתה לא יכול לשנות את דעתך, דעתך היא יציבה, מוחלט, סופי. אבל האדם עצמו גם כן כל הזמן משנה את דעתו, פעם הוא חושב ככה, פעם הוא חושב ככה, כל הזמן הוא משנה את דעתו, ולמה? כי האדם יש לו שוחד, מה שרבי נחמן אמר, הפואנטה פה זה הנושא של קלקול המשפט, וקלקול המשפט זה כל אחד ואחד יש אצלו קלקול המשפט, תביאו את הדין אצל כל אחד ואחד. ורבי נחמן אמר, הם מקבלים שוחד ואין בהם אמת. זאת אומרת, האנשים משוחדים, האנשים משחדים את עצמם, אנשים אינטרסנטים. כמו נגיד משה, שהיה לו אינטרס, אלוהים אמר לו, לא ירנה עיניו וחי, והיה לו אינטרס, כי אם לא היה לו אינטרס, אמר לו, אלוהים, אוקיי, אני מוכן למות ולראות אותך. אבל אמר, לא, מה פתאום, יש לי אינטרס, אני רוצה להמשיך להנהיג את עם ישראל, את החבורת העבדים הזאת, להמשיך להנהיג אותם, לא מוכן לראות את אלוהים, אני אמות מחר, לא עכשיו. כמו הרבה דתיים ששואלים אותם שאלות באמונה, עכשיו אני מוסיף ומסביר, למה בעצם אני כבר מזכיר את משה? קודם כל, כי משה הוא אליל גדול, אליל גדול, וצריך לדעת לנפץ את השקר. עבודת אלילים צריך לנפץ אותה. ודבר נוסף, כי הסיפור של משה, שלא הסכים לראות את אלוהים בגלל הגאווה שלו, זה אצל כל אחד ואחד. מלא אנשים בעולם יש להם שאלות, נגיד לדוגמה דתיים, נתחיל מהם דווקא, יש להם שאלות, והם אומרים, עזוב, אחרי שאני אמות אני אקבל תשובות. מה זאת אומרת? איך אתה מסוגל לחיות עם חוסר הבנה? איך אתה מסוגל? אם באמת היית רוצה להבין, והיית חושב שהאפשרות היחידה להבין זה רק למות, אז היית מת. אבל אם אתה אומר, אני מוכן לחכות למחר להבין, אחרי שאני אמות, סימן שלא כל כך חשוב לך להבין. כי באמת היה חשוב לך להבין, אז כמו משה אמר, לא ירנה אדם וחי, אז תמות, מה הבעיה? לא, אני לא רוצה, לא. אז אתה לא באמת רוצה לראות את זה גם.
כן? עכשיו, לא באמת צריך למות, אבל אתה צריך להיות מוכן למות. אם אתה לא מוכן למות, אז אתה לא באמת רוצה לראות את אלוהים. הכוונה היא שיש הרבה אנשים שאתה אומר לו, בוא תנסה לחקור פה איזה נושא, אומר לך, אי אפשר, אי אפשר, עזוב, זה קשה, זה מעל השכל, אני לא מסוגל, ניסיתי, לא הצלחתי, תן לי חוד כרגיל. זה אנשים אינטרסנטים, הוא לא מחפש את האמת, הוא מחפש את מה שנוח לו. ברגע שאתה מחפש את... ברגע עכשיו, מה קורה כאן? ברגע שאתה לא מחפש את האמת, אלא אתה מחפש את מה שנוח לך, שזה נקרא שוחד, זה הורס לך את הטוב. כי אם היית מחפש רק את האמת, אז היית חי טוב באמת. אבל בגלל שאתה לא מחפש רק את האמת, לכן אתה גם לא חי טוב באמת. זה בדיוק בהפוך על הפוך. אם תחפש רק את האמת, את הטוב תקבל במילה. אבל אם תחפש את הטוב ולא תחפש את האמת, לא יהיה לך לא טוב ולא אמת. בין כך ובין כך, מה שרבי נחמן אומר, הדבר הראשון שהתקלקל אצלהם, היה קלקול המשפט, עיוות המשפט. בן אדם לא מבין את החיים בצורה נכונה. מה זה נקרא קלקול המשפט? שבן אדם מעוות את המציאות. הוא לא מבין את המציאות. הוא מפרש את המציאות בצורה שגויה. הוא פעם אומר ככה, פעם אומר ככה. למה? כי יש לו שוחד, כי אין לו אמת. אחר כך ראיתי שהם מלאים ניאוף ממש, ויש שם ניאוף הרבה עד שנעשה כיתר אצלם. ואמרתי להם, עכשיו, הקבוצן אחרי שומר שהיה באותה מדינה, עוד פעם, היה שם בעיה של ניאוף. עכשיו, מה זה נקרא ניאוף? ניאוף כפשוטו, תאוות נשים. מה המהות של תאוות נשים? ההימשכות לחיצוני. גם בן אדם שמפנטז על איזה רכב בצבע מסוים, זה גם נקרא תאוות נשים, הוא נמשך לגוף. הוא נמשך לחיצוני. כל לבוש חיצוני זה נקרא גוף. כבר הסברתי פעם, הסברתי כבר כמה פעמים שכל התאוות בעולם זה בחינה אחת עם תאוות ניאוף, כי מה זה תאווה? תאווה זה שאתה מתאווה לצמצום. אתה רוצה משהו, משהו זה צמצום, אתה מתאווה לגוף. כל צמצום זה גוף, וכל תאווה זה התאוות לגוף, אז כל תאווה זה תאוות ניאוף. שבפשיטות זה אומר, ומה זה נקרא עד שנעשה כיתר, מה זאת אומרת עד שנעשה כיתר אצלם? הכוונה היא שבדרך כלל, בהיגיון, אנשים שרודפים אחרי תאוות, הם צריכים להבין שהם מסכנים. אבל בעולם שלנו, אנשים שרודפים אחרי תאוות, נחשב שהם אנשים נהנתנים. הפוך, הם אנשים מוללים, הם לא אנשים נהנתנים, אנשים מוללים, הם כל כך מסכנים, שהם כל הזמן רודפים אחרי התאוות שלהם. מסכנים, אין לו מנוחה, הוא לא מסוגל ליהנות, הוא כל הזמן רודף אחרי תאוות, רע לו בן אדם הזה. זה נקרא שנעשה אצלם כיתר, שהדבר הגרוע ביותר, וזה נכון לגבי כל אחד, כן? כל אחד ואחד שחושב שאם הוא ימלא את התאוות שלו יהיה לו טוב, זה נקרא שתאוות ניאוף נעשתה אצלו כיתר. זאת אומרת שהוא חושב שהמילוי התאוות זה טוב, במקום להבין שהוא בעצם צריך להיפטר מהתאוות, שיהיה לו טוב בפנים, כמו הקבצן אחרי שאמר, אני חי חיים טובים שהם בהם שום חיסרון, במקום זה האדם כמו משוגע רודף אחרי תאוות, זה נקרא שהתאוות ניאוף נעשתה לו כיתר. ואמרתי להם שבשביל זה נתקלקל אצלם הטעם הריח והמראה. כי זה המלך האכזר השאיר אצלם שלוש כיתות עבדים הנ"ל, שהיו הולכים ומקלקלים את המדינה. שהיו הולכים ומדברים ניגול פה, והכניסו ניגול פה בתוך המדינה, ועל ידי ניגול פה נתקלקל הטעם שכל אדם טעם מבילה, והכניסו שוחד, ועל ידי זה נחשכו העיניים, והכניסו ניאוף ונתקלקל הריח. על כן, תראו לתקן את המדינה בשלוש עבירות אלו, ולחפש אחרי האנשים הנ"ל ולגרשם, ואז שתתקנו שלוש עבירות אלו, לא יודע שיתקן הטעם המראה והריח, כי אם גם הגלני שנאבד יוכל גם כן להימצא. בקיצור, הקבצן אחרי שאומר, תקשיבו, המלך האכזר שם לכם פה עבדים, הוא לא דפק לכם את הגן, הגן עצמו עדיין טוב, אבל המלך האכזר שם לכם עבדים ששימשו לכם את המנגנון השכלי, את כושר השיפוט, את כל שאר העניינים, ולכן בעצם מתקלקל לכם הטעם, הריח, המראה, לכן אתם לא נהנים מהחיים, לכן אתם לא רואים כמה טוב, לכן אתם לא שומעים כמה, מה שקורה כאן, את השכל האמיתי, לא נהנים מהחיים. הוא אומר, ולכן מה שאתם צריכים לעשות, אם אתה רוצה שיהיה לך חיים טובים, מה רבי נחמן אומר, מה אתה צריך לעשות? כי כל אחד ואחד הוא עצמו המדינה. וכל אחד ואחד יש אצלו גן, וכל אחד ואחד יש אצלו גן שנותן פירות, וכל אחד ואחד יש בתוכו גם את הגנני. בתוך כל אחד ואחד יש את אותו גנני שעושה חיים טובים. ובתוך כל אחד ואחד הגנני הלך לאיבוד, ובתוך כל אחד ואחד יש את בני המדינה, שזה הרצונות של האדם. שזה הרצונות של האדם, שהם רוצים להרגיש טוב, ואז האדם סובל. ובתוך כל אחד ואחד יש גם את המלך האכזר.
ויש את העבדים, ויש את כל המידות הרעות, ויש את הקבצן החרש, והקבצן החרש אומר לך, תקשיב, אם אתה רוצה חיים טובים, מה אתה צריך לעשות? למצוא את העבדים האלה, לשלוח אותם הביתה, את כל הפועלים הזרים, לשלוח הביתה. לשלוח הביתה זה פירושו לגייר אותם. אתה לא יכול לשלוח אדם הביתה, אתה גם יכול להזריח אותם. זה גם נקרא לשלוח אדם הביתה. הכוונה, תזהה אותם, תדע מי הם, תהיה מודע לקיומם. ולחפש אחר האנשים האלו ולגרשם. הוא אומר, אם אתם תגרשו אותם, אז אתם תתחילו ליהנות מהחיים, ולא רק שתיהנו מהספיחים, אלא אתם, כי הכלים שלכם יתוקנו, כי אמרנו, הגן עצמו נשאר, הכלים יתחלקלו, כלי קיבול. ואתם גם תתחילו ליהנות ממה שיש, וגם אתם תתחילו ליהנות מדברים יותר פנימיים, כי אז אתם תמצאו את הגנני שהוא יעשה לכם חיים עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר טובים. ועשו כן, והתחילו לתקן את המדינה משלוש עבירות אלו, וחיפשו אחרי האנשים הנ"ל, והיו תופסים איזה אדם ושואלים אותו, מאחד באת לכאן? עד שנתברר אצלם האנשים שהמלך אכזר הנ"ל וגרשו אותם ותקנו את המדינה מעבירות הנ"ל. כאן רבי נחמן מסביר את השיטה שעליה אני מדבר אלפי פעמים. בנאדם שרוצה להרגיש טוב, אני אומר לו, תקשיב, שב עם עצמך, תנסה לחשוב מאיפה באים הרצונות שלך, מאיפה הם באים, מאיפה באים המחשבות שלך, מאיפה באים האמונות שלך, תבדוק מאיפה זה בא. מה רבי נחמן כאן אומר? אומר, והיו תופסים איזה אדם ושואלים אותו, מאיכן באת לכאן? מה הקבצן אחרי שאמר לילדים ביער? מאיכן באתם לכאן? מאיפה באתם לכאן? מה הסיבה? מה הקבצן העיוור אמר? מאיכן באתי לכאן? מכלום. אני זוכר ולא כלום. אני זוכר את לא גוף, לא רוח, לא נפש, לא נשמה, אני זוכר את הכלום. המהות של תיקון המדינה זה על ידי שתברר מאיכן באת לכאן. מה זה תברר מאיכן באת לכאן? קח את כל הדברים שאתה רוצה אותם ותבדוק מאיכן באת לכאן. מה גורם לך לרצות הרצונות האלה? איך הגעת למצב שבו יש לך את הרצונות האלה? איך הגעת לכאן? איך? מה קרה? מה בדיוק קרה? איך להשתלשלו האירועים? הרי שנולדת בדקה הראשונה שנולדת, היה אכפת לך מה קורה? לא, אז איך באת לכאן? מה פתאום שעכשיו אתה רוצה שיהיה ככה ולא ככה? למה? מה הסיבה? כשאתה ילד קטן, אין לך שום חיסרון. טוב, לך בלי שום חיסרון. כשאתה מתחיל לגדול, יש לך חסרונות. אני רוצה שיהיה ככה, אני רוצה שיהיה ככה. למה? מאיכן באת לכאן? המהות, שזה נקרא ברור המדמה, עד שנתברר אצלם האנשים של המלך האכזר. כל אמונה ואמונה, כולל האמונות הדתיות, אנשים דתיים תרחמו על עצמכם, תבינו, מאיכן באת לכאן, תפגוש את אלוהים שלך, תשאל אותו, מאיכן באת לכאן, מי ברא אותך אלוהים? הרצון של אלוהים, אלוהים אלוהים, מי ברא את הרצון שלך? איך רצית? למה רצית? מי ברא לך את היכולת לברור? מי ברא את השינוי הראשון? מאיכן באת לכאן? כי אם הדתיים היו שואלים את אלוהים מאיכן באת לכאן, מה הם היו מגלים? שהוא המלך האכזר. כי מה גילו? עד שהתבררו אצלם האנשים של המלך האכזר, הם היו מגלים שהאלוהים שלהם זה בכלל השליח של המלך האכזר. למה? כי יש מעליו עוד אחד אחר שהוא טוב אמיתי. והאלוהים הזה שאנשים חושבים אלוהים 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 כמה שהוא טוב, האלוהים הזה הוא כל כך רע שהוא גם עושה לך רע, והוא גם קורא לך לחשוב שהוא טוב כדי שלא תילחם בו. והוא דוסר עליך לשאול מי ברא אותו וכו' וכו' וכו'. למה? כי הוא אכזר של האכזרים, האלוהים הזה. הוא כל כך אכזר, שהוא אומר לך שהוא מרמה אותך, ולא נותן לך לקלוט את השקר שלו. תשאל רגע, אבל מי ברא את אלוהים? איך זה שהוא תמיד היה קם? בואי נראה שהוא תמיד היה קם, אבל למה הוא תמיד היה קם? איזה סיבה? למה? למה הוא ברא את העולם? למה בכלל יש לו רצון? למה בכלל יש לו מחשבה? למה? מאיכן באת לכאן? מה הסיבה שלך? מה הסיבת הדבר? זה הכוונה, מאיכן באת לכאן. המהות, שזה נקרא ברור המדמה. תפסיק לדמות, אל תאמין. אמונה זה בכוח המדמה. רבי נחמן אומר, תפסיק להאמין. אל תאמין, תברר את המדמה שלך. תתחיל לבדוק, מה אני מאמין? למה אני מאמין? בואי נבדוק, זה אמת או שקר? למה להאמין? תבדוק אם זה אמת או שקר, במקום להאמין כמו פסיכית, תבדוק. אל תאמין, תברר את המדמה שלך. תתחיל לבדוק, מה אני מאמין? למה אני מאמין? בואי נבדוק, זה אמת או שקר? למה להאמין? תבדוק אם זה אמת או שקר, במקום להאמין כמו פסיכית, תבדוק, תברר. תברר את המדמה. תעשה ברור רוח התורה מהרוח הרע. תתחיל לבדוק, מה אני מאמין שזה אמת? אני אדע אותו. מה אני מאמין שזה לא אמת? אני אשכח אותו, אני אכפור בו.
לכן אני נגיד, כופר באלוהים היהודי, כי הוא לא אמת, זה אמונה שקרית. תברר את האמת, ואז תכפור, באמונה שקרית זה הכל, זה נקרא בירור המדמה. ואיך הבירור? המהות של הסיפור. מהיכן והיו תופסים איזה אדם? ושואלים אותו, מהיכן באת לכאן? תבדוק מה השורש. כל מחשבה שיש לך, כל מישהו שבא לך, כל מחשבה שיש לך בראש, מה האינטרס? האם זה האמת? או שיש פה איזה שוחד? או שיש למישהו אינטרס? מה האינטרס? רגע, ונניח שיש לו אינטרס, אז מה? מה זה האמת? מה האמת? איפה האמת? תחפש את האמת. מאיכן באת? תחפש את השורש. עד שמצאו את ה... יש בזה הרבה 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 בחינות, כי הם בעצם יתרו את העבדים, והעבדים זה ההקדמות של החוכמות. אם אתה נכנס לתוך החוכמה ואתה שואל מאיכן באת לכאן, אתה מגיע לשורש החוכמה, יש בזה המון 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 עמקויות בנושא הזה של העבדים ושל המלך האכזר, כי כל הצמצום זה עבדים, וכל הלבושים זה עבדים, וכל הקליפות זה עבדים, ויש קוף בפני אדם. ואם אתה שואל מאיכן באת לכאן, בסופו של דבר מאיכן באת לכאן מוביל אותך המלך האכזר. אבל אם אתה שואל את המלך האכזר מאיכן באת לכאן, איפה אתה מגיע? למלך הטוב, לשורש שלו, כי מעל המלך האכזר נמצא המלך הטוב. עכשיו נשאל, רגע, אז אם עליו יש מלך טוב, אז למה הוא שלח את המלך האכזר? נכון? זה בעצם השאלה, למה הגנני הלך לאיבוד? אז למה הוא ברא את העולם? אז אם הכל טוב, למה יש רע? זה, האמת היא שהתשובה היא בדיוק באותו עניין. אם אתה תמצא את המלך הטוב, אז במילה אתה גם תבין שהמלך האכזר גם הוא טוב, אז במילה בכלל לא תהיה לך שאלה. אבל קודם כל אתה צריך למצוא את המלך הטוב, אתה צריך קודם כל להבין מי ברא את אלוהים. אם תבין מי ברא את אלוהים, איך נברא הרצון של אלוהים, למה אלוהים תמיד היה קיים, למה הוא קיים, איך הוא קיים, מה זה קיים, איזה קיום יש לו, איך, מה, אם תבין, אז במילה כל המלך האכזר יתהפך אצלך למלך טוב, ותמצא את הגנני וכו' וכו'. וגרשו אותם, ותקלו את המדינה מעבירות הנ"ל, בתוך כך נעשה רעש. פתאום נעשה רעש. אפשר? אף על פי כן. זה המשוגע שהולך ואומר שהוא הגנני, וכל אחד מחזיק אותו למשוגע. וזורקים אחריו אבנים ומגרשים אותו. אפשר? אף על פי כן, אולי הוא הגנני באמת. לרגע שהם התחילו לשאול על כל דבר, מאיכן באת לכאן? מה הסיבה שלך? מה אתה רוצה? למה אתה רוצה? למה אתה חושב את זה? מה האינטרס שלך? אתה בטוח שזה אמת? מי אמר שזה אמת? אולי ההפך זה נכון? למה? תחילו לחקור חקירות, שאלות. תחילו לעשות מלחמה, רבי נחמן אומר. מי ניצח את השדים בסיפור על המלך החיגר, על החיגר? איך מתו השדים? על ידי המלחמה. איך עושים מלחמה? מחלוקת, שאלות, שאלה. אל תקבל שום דבר, תשאל, שאלה, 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 שאלה. תעשה מחלוקת בין השדים, בין הקליפות, בין השכלים המצומצמים. תעשה מחלוקת בין החכמים. תעשה להם ראש בראש ותגיע לשור השלם של, שהוא אלוהים. בכל מקרה, על ידי השאלות, פתאום הם אמרו, רגע, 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 אולי הגנני הזה, שהוא אמר שהוא הגנני, ותבינו, בתוך כל אחד ואחד יש שכל של הגנני, כן? לי אין שום קרדיט על שום דבר בעולם. כל אחד ואחד יש בתוכו את השכל של אלוהים וכדומה בעצמו. כל אחד ואחד בתוכו יש את הגנני. אלא מה, שהאדם בטוח שהקול הקטן הזה בתוכו שאומר לו, אתה יודע, אבל זה בכלל אחד, הבן אדם בטוח שזה משוגע. כל אחד ואחד יש בתוכו קול מאוד קטן, דק, דק, איזה קול קטן שאומר, תקשיב, בן אדם, כל אחד, אתה לא מבין שזה אחד? אתה לא מבין שאין הבדל, אתה לא מבין שכל הזמן הזה, כל המקום הזה, אינו עורק, אין רפיים, אתה לא מבין את זה? עכשיו, אבל הבן אדם שהוא חושב על זה, הוא אומר, מה זה, אבל זה משוגע, הגנני הזה, זה שיגעון, זה מחלת נפש, אני לא אשתדח, חס וחלילה, זה שיגעון. וכל אחד מחזיק אותו למשוגע. ועוד הבן אדם אומר, אתה מה זאת אומרת? אבל כולם יודעים שזה שקר. זאת אומרת, שהכל אחד, שכל המקום הוא אחד, שכל הזמן הוא אחד. זה שקר מאוד גדול, זה שיא השקר. זאת אומרת, האדם לוקח את שיא האמת, את הגלני, ואומר שהוא שקר בכלל. וכל אחד מחזיק אותו למשוגע, זאת אומרת, גם חושבים שהוא משוגע, גם כולם חושבים שהוא משוגע. וזורקים אחריו מבנים ומגרשים אותו, חס וחלילה, אל תשגע אותי, אני לא רוצה שתשגע אותי, אני אומר להשתגע לך, אל תשגע אותי, אתה מבלבל אותי. וכן, אתה בא למשוגע, לבין משוגעים, מנסה להסביר לו מה שהוא אומר לך, עזוב, אתה משגע אותי, אל תשגע אותי, כן? המשוגע אומר לך, אל תשגע אותי. מה אל תשגע אותי? אתה משוגע, אי אפשר לשגע אותך, אתה כבר משוגע. זאת אומרת,
אנשים עוד מגרשים את החכם, החכם האמיתי מסביר להם משהו מסוים, הם אומרים, הבן אדם הזה הוא מישהו גם, כל הראש. מה הוא שואל שאלות? הוא לא מבין שהוא משמע, הוא בן אדם הזה הוא משוגע. אפשר, אף על פי כן, אולי הוא הגנני באמת. אולי דווקא הוא הגנני באמת. התחילו לקבל שכל האנשים. והלכו והביאו אותו לפניהם. היינו לפניהם שישבו ותקנו את המדינה, וגם הוא, היינו החרש, היה שם, ואמרתי, בוודאי, זהו הגנני באמת. נמצא שנתקן על ידו המדינה הזאת. על ידי העצות של הקבצן החרש, שאמר להם, תקשיבו, תתחילו כל דבר ודבר, מאיכן באת לכאן, איך באת לכאן, איך הרצון הזה נוצר, מי יצר אותו, איך נוצר, איך המחשבה הזאת נוצרה, מי אמר שיש מחשבה, איך יש מחשבה, למה אתה חושב ככה, מה הסיבה, תחקור, תחפור, תברור, בסוף אתה תגלה את הגנני, ואז אתה תחיה חיים טובים באמת. נמצא שיש לי הסכמה מאותה המדינה של העשירות שנחיה חיים טובים, כי אני תיקנתי את המדינה על הלכנה, ודרך אגב, הקבצן החרש והגנני זה אותו אחד, אותו אחד, כמובן, כי כל הבחינות נמצאות בתוך אותו בן אדם. ושימו לב לעוד דבר, הקבצן החרש ידע שהגנני הזה הוא נורמלי, הוא ידע שהגנני הזה הוא הגנן האמיתי, הוא ידע את זה. וכי הוא זיהה אותו, אבל כן, זה הגנני. אלא מה? שמה שנדמה לך כשיגאון בעיני החכם נדמה כשכל גדול, ומה שנדמה לך כשכל גדול בעיני החכם האמיתי נדמה לך כשיגאון, בדיוק הפוך. כי תזכרו עוד דבר, השכל שיש שכל, מה שמעל השכל נמצא גם מתחת השכל, המקיף של השכל הוא גם מעל השכל אבל הוא גם מתחת השכל, זאת אומרת שגם מה שנראה לך מעל השכל, השכל הגדול ביותר, זה גם סוג של שיגאון. אפשר להגיד שזה שיגאון, להגיד שהכל אחד זה שיגאון, זה נגד השכל. מה זאת אומרת? בשכל יש נפרדות, איך אתה אומר שהכל אחד? אפשר להגיד שזה שכל גדול, אפשר להגיד שזה שיגאון מאוד גדול. השאלה מה האמת? השאלה מה האמת? ובמקרה גם כן, אם תצמד להבנה של הפנימיות של השכל, שהכל אחד, במקרה גם יהיה לך יותר טוב. זה הבונוס של החיים הטובים שאין בהם שום חיסרון. כי בתוך השכל יש לך טוב ורע, אז יש לך חיסרון. אבל מעל השכל או מתחת לשכל אין טוב ורע, אז אין לך חיסרון, לכן אתה חכם טוב באמת שאין איתם שום חיסרון. ולכן מצד אחד כולם חושבים שהוא משוגע, אבל מצד שני הוא חי חיים טובים באמת. שימו לב, כולם חושבים שהוא משוגע, כן אצלו טוב ורע, ולכן הוא חי חיים טובים שאין בהם חיסרון. אבל דווקא הוא חי חיים טובים באמת. השם נתן חוכמה בהמה, מלאכה גדולה להיות כמו בהמה, רבי נחמן אומר. כל החכמים בעולם, לכן ששואלים אותי מה התעודה שלך, אני אומר, אני המשוגע ביותר בעולם. אבל אתה, עם כל החוכמה שלך, לא יכול להיות משוגע כמוני. כפי שאמר התם לחכם, אמר לו, אתה חושב שאתה חכם גדול, נראה אותך נהיה משוגע כמוני. נראה אותך שלא יהיה אכפת לך. אתה לא יכול, כי אתה חכם. זאת אומרת, אתה עם כל החוכמה שלך לא יכול להיות משוגע כמוני. אז מי החכם ומי הטיפש? כי אני יכול להיות חכם כמוך. אתה לא יכול להיות משוגע כמוני. אז מי מכיל את מי? מי שמכיל את שני הצדדים הוא יותר חכם. זה הרעיון. נמצא שיש לי הסכמה מאותו המדינה של השירות שאני חי חיים טובים, כי אני תיקנתי את המדינה, ועתה אני נותן לכם במתנה את החיים טובים שלי, ונעשה שם שמחה גדולה וחדווה רבה. הראשון, וכן כל הקבצנים באו על החתונה ונתנו במתנה לדרשה את מה שברכו אותם שיהיו כמותם, ועכשיו נתנו במתנה לדרשה, הראשון נתן חיים ארוכים, והשני נתן להם במתנה חיים טובים, שכמובן שזה אותו דבר. בשורה התחתונה, הילדים האלה קיבלו את החיים הטובים של הקבצנים, כאשר הם התחתנו בעצם מהות החתונה, זה התגלות הקבצנים. ובפועל זה אומר שצריך להבין שכולם חיים חיים רעים, שיש בהם חיסרון. והדרך לצאת מהחיסרון ולחיות חיים טובים שאין בהם שום חיסרון. למרות שתזכרו, גם הקבצן החרש גם הוא היה לו חיסרון. אם לא היה לו שום חיסרון, אולי היה בא לחתונה. אולי נותן להם מתנה, כן? אלוהים, מה הכל היה אצלו טוב, אם הכל היה אצלו אחד, למה הוא ברא את העולם? אבל אף על פי כן, זה אחדות עם האין חיסרון, זה אחדות עם מה שיש, היעדר של האין יש חיסרון. אבל בין כך ובין כך ובין כך, בשכל של האחדות, הכל אחד. ואיך להגיע לשכל של האחדות? על ידי שבן אדם שואלת על כל דבר, מאיכן באת לכאן? מה הסיבה? למה אני חושב ככה? למה אני חושב ככה? כי מה זה אחדות? האחדות פירושו השתוות. אם אתה חושב, אני כל אחד ואחד שישאל את עצמו שאלה כנה, שהתשובה עליה היא יותר פשוטה מה שנדמה. האם יש דבר אחד בעולם שאתה חושב
שהוא יותר נכון מאשר דבר אחר, אם כן אתה לא, אם כן אתה לא בהשתוות. כך כל שני דברים בעולם שאתה חושב שזה נכון, וזה יותר נכון, נגיד יש פה יד. כן. אין פה יד? לא. זאת אומרת, עכשיו, זאת אומרת, מה זאת אומרת? לומר שאין פה יד יותר נכון מאשר יש פה יד. אוקיי? זאת אומרת, אתה לא בהשתוות, אתה לא מבין שזה אחד. אתה באמת חושב שיש שני דברים נפרדים. עכשיו, מה שאדם צריך לעשות, זה לפעול אך כך מתוך חיפוש האמת. כי, מה זאת אומרת מתוך חיפוש האמת? ולא מתוך השוחד. כי השוחד, מי לא רוצה שהכל יהיה אחד? הגאווה. זה לא באמת גאווה, זה ביזוי, כן? אבל בפועל הגאווה, מה שנקרא גאווה, לא רוצה שהכל יהיה אחד. כי אם הכל יהיה אחד, אז אני שווה לכולם, אז אני לא יותר טוב מאף אחד. אז אני לא נפרד בשום דבר. אז מה, כל האנשים החלקים, כל האנשים, כל החסרונות הם בכלל אני? לא מוכן להיות אחד איתם. לכן אתה רוצה להיות נפרד מכולם. אבל אם האדם בלי גאווה יחפש את האמת וכל דבר בדבר יש לנו סמורי, גם מי אמר שמה שאני אומר זה נכון? אולי ההפך נכון? יחקור, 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 יגלה שההפך נכון. עכשיו יש לנו סמורי, אבל מי אמר שההפך נכון? אולי אני נכון? אולי הקודם נכון? אולי זה נכון? כל הזמן לעשות אין דנדינו, כן? לעשות הפוך, הפוך, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, כל מחשבה, אולי ההפך נכון, שאתה חושב שזה טוב וזה רע, לא, אולי הפוך, אולי זה רע וזה טוב, אולי זה טוב וזה רע, אולי זה רע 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 וזה טוב, אולי זה טוב וזה רע. תהפוך את הטוב ואת הרע, תעשה השתברות, תנסה לבדוק, תחפש את האמת בלי אינטרסים, רק מה האמת, מי אמר? אולי אלוהים של היהודים זה השטן, אולי השטן בכלל הוא אלוהים, מי אמר? תבדוק, תעשה, הפוך, אחרי, עכשיו אחרי שתוכיח שאלוהים של היהודים הוא השטן, עכשיו תעשה הפוך, רק רגע מי אמר שהוא השטן? אולי בכלל הוא הטוב ואלוהים השני הוא השטן. אולי. מי אמר שאלוהים הוא טוב? אולי אלוהים הוא רע. אחרי שתוכיח שאלוהים הוא רע, מי אמר שאלוהים הוא רע? אולי אלוהים הוא טוב, עכשיו תוכיח שאלוהים טוב. יש סיבה או אין סיבה לכל דבר? תוכיח שיש סיבה, עכשיו תוכיח שאין סיבה. עכשיו תפריך את זה, תפריך את זה. עד שתגיע להשתוות, תשאל את עצמך תמיד, מאיכן באת לכאן? מה הסיבה של הדבר? מה סיבת הדבר? איך הדבר נוצר? איך נברא? איך נברא אלוהים? איך נוצר העולם? איך? מכאן באת לכאן? איך אתה עצמך קיים? איך הרצונות שלך קיימים? איך התחושות שלך קיימות? מה זה הדבר הזה? אם תחקור מכאן באת לכאן, בסופו של דבר, אותו גלני שנדמה לך כמשוגע, אתה תבין שהוא החכם האמיתי, ואז תחיה חיים טובים באמת. תודה.